בשם השם נעשה ונצליח. הדברי תורה היו לימוד נשמת האבא של רבי משה אביטל. רבי משה אביטל צדיק, אחד התלמידים הראשונים של שובה ישראל, שברוך השם נסע למיאמי, מקדש שם שמיים ברבים, הקים עולה של תורה, כמה תורה, כמה יראת שמיים, ובעוונות הרבים האבא שלו הצדיק נפטר מהמחלה הזו, המגפה הזו. אנחנו זוכרים אבא שלו שנים, 20 וכמה שנים, לא היה ברית מילה אחת שהוא לא היה הולך לברית מילה לזכות באליהו הנביא, להיות איפה שלי. אליהו הנביא בא בברית מילה, היה מחלק לאנשים בסמים. ידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שאדם שרוצה לעשות משהו לעילוי נשמת נפטר, מה הדבר הכי גדול לעשות לעילוי נשמת נפטר? לקחת בסמים ולהגיד לאנשים תברכו בורא מיני עצה בסמים, זה הדבר הגדול ביותר לעשות לעילוי נפטר. ועמוס הצדיק, זכרונו לברכה, שהיה איש ירי השם בסר מרע, היה מברית מילה לברית מילה. אם היה בברית באשקלון 5 בריתות, היה בכל החמישה. היה אומר, אני רוצה להיות איפה של יאו, אני נמצא. תנשמתו צורה בצורה חיים, בגן עדן העליון, ובעזרת השם, מלמוות לנצח, ומחה השם דימה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר, יזכה לנו לגאולה שלמה. מישהו צדיקים רוצה להשלים משהו מהשיעור של אתמול? ומיוסף צריך להביא... רוצים להשלים משהו מהשיעור של אתמול? אולי צריך. יש איזו חקירה, יש איזו שאלה של הבן איש חי, שנתחיל עם השאלה הזאת של הבן איש חי ונמשיך לפרשה, לעניינים שמדברים. הבן איש חי מביא גם, זה מובן בחידה, רבנו החידה גם מספר את הסיפור הזה, שזה היה אצל משפחה של גויים, אבל הוא מנסה ללמוד לזה, אם זה היה קורה אצל יהודים מעדים. והחידה, הבן איש חי, מספרים ואומרים כך, היה איזה אדם שהיה לו הרבה חובות, היה לו חובות קשים שהוא לא יכל לעמוד בחובות האלה, היו לוחצים אותו, לוחצים אותו, הוא הגיע עד שערי מוות מרוב החובות שהיו לו. ומה עשה אותו אדם? הוא ראה שכבר אין לו יציאה, אין לו דרך איך לצאת מכל החובות שיש לו. הוא עשה את עצמו חולה, הוא התחיל לצעוק לאשתו, כואב לי, אני חולה, לא יכול לנשום, לא יכול לדבר, חולה, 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 חולה. יום, יומיים, שלוש, היה עושה את עצמו נחנק, גוסס, רופאים באים, לא יודעים מה יש לו, לא יודעים מה קורה לו. אלו כמה חברים טובים, סיפרו לו שאיזה מישהו מת. אחרי שקברו אותו, את המת, הלכו לבית קברות, חפרו, לקחו את הגופה, הלבישו אותו, את הפיג'מה שאותו אדם היה לובש, שמו אותו במיטה, והוא לקח את עצמו וברח לאודו. ככה הבן איש חי מספר, גוי, לא יהודי. הלך לאודו, בבוקר אשתו מתעוררת, הולכת לבעלה, היא לא ידעה שבעלה עשה הצגה, ובאמת הוא חי ורק ברח והביא גופה מבית קברות. בא לקרוא לבעלה, תתעורר, תתעורר, הוא ראה בעלה מת. לא עונה, צעקות, צרחות, לוויה, קוברים אותו. עובר שנים, אשתו מכירה גבר, מתחתנת, נולדים לו ילדים, נולדים לילדים. בעלה באודו, עברו שנים, נהיה עשיר עצום, הרוויח הרבה כסף, חזר לעיר שלו, עשיר עצום. בא לבית שלו דופק, הוא מוצא את אשתו עם איש אחר, הוא אומר לאיש, תצא מפה. האיש הזה אומר, זה אשתי, יש לי ילדים ממנה, מה זה תצא מפה? אתה מת, עשו לך לוויה, הנה הקבר שלך. ואז הוא סיפר להם, באמת אני לא הייתי מת, רק רציתי לברוח מהחובות, ברחתי מהחובות, והנה אני חי, אני קיים, שילם את כל החובות וכפול, והוא נהיה מיליארדר גדול, עשיר גדול. אז מה הדין של זה? אז החידה, הבן איש חי, וכל המפרשים שואלים, אם ניקח כזה הלכה, כזה סיפור להלכה יהודית, האם אשתו מותרת לו לראשון, אסורה לשני? האם הילדים שנולדו הם ממזרים, משום ששתי ילדים נולדו, ידיי נשת איש, הוא לא מת, ידיי נשת איש, אבל מצד שני קברו אותו, זה אונס, היא לא ידעה, מה הדין? כך שואל רבנו הבן איש חי.
מי רוצה צדיקים לומר משהו? לכאורה אסורה לבעל ולבעל ולבעל. אבל זה היה באונס. לא סכרו. אם זה היה אצל יהודים, אז אם חברה קדישה קברו אותו וחליטו שהוא מת. אבל זה לא הוא. אבל זה היה הכוח של זה חברים. לא הוא. זה לא, אבל זה לא היה הוא. הוא רימה, הוא שיקר, זה לא הוא. זה יש לזה תשלום על השקר הזה שהוא עשה. הוא צריך לבנות את הבית בו דבר. אם שיקרת את כולם. אבל האם האישה עוד יש את איש או שזה נפרע למפרע שכבר החתונה שלה מופקעת ואין חתונה? הוא דבר אמר בעצמו שהדבר הכי גדול. זה היחידים. הוא רימה, הוא שיקר, והיא עדיין אשתו. הנה, נסה, היא לא נעשרת על בעל הזה, בוא נגיד שזה באונס. אבל היא עדיין אשתו. ושהוא רימה, זה לא מה שהיא פעולה, היא נפטרה מלהיות אשתו. אבל הוא רימה גם מותר. שאלנו לפני כמה שנים באיזה שיעור שאלה. המשטרה תפסה איזה בן אדם שזייף $1,000,000. לקחו אותו לבית סוהר. הלכו לשופט. השופט אומר, הבן אדם הזה זייף $1,000,000. מה הכנס, מה העונש של בן אדם שזייף $1,000,000? העונש של אדם שזייף $1,000,000 זה כך וכך שנים בצוהר. אותו אדם שזייף ועשה את כל הבעיות, פתאום אומר להם, מכילה, שאלנו את הסיפור, התחלנו את הסיפור הנכון. אדם הלך למקום בגנב $1,000,000. $1,000,000 האלה היו מזויפים. תפסו אותו שהוא גנב $1,000,000. באו לקחת אותו לבית סוהר $1,000,000. אחר כך בדקו, אמר זה מזויף, רצו שהכסף הזה באמת מזויף. אז באמת מה הוא גנב? אולי 1,000 ניירות, שכמה זה שווה אולי? $1,000. והבית סוהר של $1,000,000, כמה זה? זה הרבה שנים. הוא טוען, אני לא גנבתי מיליון, גנבתי ניירות ששווים אולי $1,000. זה גם מובא במפרשים שקרה בחוץ לארץ, מה ילדים בעם ישראל כזה דבר, אם יש כזאת הלכה. מה דין בהלכה הזו? אני רוצה להגיד על האישה, מה ששואל הבן איש חי. מה אפשר להסתכל על זה בעניין של התרת נדרים? שאם באותו רגע היה לו כוונה לחזור לאשתו, גם ברגע שהוא כביכול היה מת, אותה הוא שם בשוגג, והיא כביכול הילדים שלה הם לא ממזרים. כי היא הייתה בשוגע לחלוטין, הייתה בתוכה בעל המת. אבל אם הוא, בעשייה שלו של הדבר הזה, היה לו במחשבה של לחזור אליה, אז אולי באמת זהו, זה באמת נקראת אשתו. כי יכול על פי ההלכה, שכמו התרת נדרים, כי בעצם הוא עשה הצגה, ורק הוא יודע את ההצגה, ולכן זה תלוי בו. אבל לא קשור לחתונה התרת נדרים. לחתונה זה קניין. הרי מה אדם עושה בחתונה? הוא עושה קניין. עושים עם הרב קניין, נותנים דבר של קניין, זה קניין. אין פה עניין של התרת נדרים. או שזה אשתו ואסורה, חוזרת להיות אשתו וחתונה לא חתונה, כי הקידושים שלו לא פקעו. יש קידושים, הוא קידש אותה. מתי שאדם קידש אישה, אז זה קידושים תופסים. אז כבוד הרב, אז כאילו מותר לטעטע בעולם הזה? אז זה בן אדם שמטעטע? לא, רבי שטיסל, אנחנו רק במשא ומתן. אנחנו עוד לא אומרים מה. אנחנו רוצים לדעת, לעשות מתי שכתוב בספרים הקדושים, מתי שמתפלפלים בתורה ובהלכה, אז מזכחים את הנפש, מזכחים את הכל. אני חושב שהיא כן מותר, שהבן אדם חייב לעזוב את הבית, הוא לא יכול לחזור. והילדים, שתי ילדים, ממזרים, מה פתאום? לא ממזרים? לא. אחד הדברים שמפקיעים את הקידושים זה מוות, והוא היה מת כלפי כל העולם, כלפי החכמים באותו יתו. אז אתם רוצים להגיד טענה שמה שנשמע בעולם זה נותן איזה חזקה. כמו שיש דין בגמרא שאומרת, שהגמרא מספרת, הוא מובא באחד המדרשים, הוא ברש, באחד הראשונים, היה איזה משפחה שהיה איזה ילד, משפחה 4-5 ילדים, פתאום אחד הילדים הלך מתחתן עם דודה שלו.
וכולם הזדעזעו, אמרו, מה, דודה, אסור, איך, מה? ואז בכלל אמרו, לא, הוא היה ילד מאומץ, הם באו ממקום אחר, הוא היה ילד מאומץ והיה מותר. אז חכמים כנסו על זה ואסרו, כי חכמים אמרו, דבר שנקבע בעולם, שכולם אומרים שזה המשפחה, שזה הילדים, שזה המצב, אתה לא יכול לבוא פתאום ולשבור את זה. דבר שהוא נקלט בעולם והוא נהיה דבר שבעולם והוא טבע בה, וכולם יודעים, אדם לא יכול לבוא להגיד, לא, זה לא אני, לא, זה לא הוא. ככה בעולם נקבע, כל דבר שחיה מלכות, זה הדין שזה מלכות, אתה לא יכול פתאום לבוא ולהוציא איזה סיפור, לא, אבל היה ככה. אבל היה ככה, זה הכללים, זה העולם, אתה במשפחה הזאת נקרא בן, אתה לא יכול פתאום להגיד, לא, אני הייתי מאומץ, אתה לא יכול פתאום לספר את זה. יש שאלה אחרת בהלכה. בן אדם, האם הוא יכול לעשות שינוי שם לאבא שלו? מה פירוש שינוי שם לאבא שלו? זה מובן בראשונים. איזה אדם קראו לו יוסף בן שמעון, זה היה השם שלו. ואבא שלו המיר את דתו, אבא שלו הלך מהמומר, ואותו יוסף אמר, אני לא רוצה שיזכרו שאבא שלו המיר את דתו היה מומר, אני רוצה לשנות את השם של אבא שלו, לא רוצה להיות, שיקראו לי לתורה, יקראו לי יוסף בן שמעון, מה זה שמעון? שמעון היה מומר, לא רוצה להיות קשור למומר הזה, לא רוצה להיות חלק ממנו. הלך וקרא לעצמו יוסף בן שמואל. וכך קרא לעצמו, וזה היה השם שלו, יוסף בן שמואל. אז המפרשים שואלים, האם אדם יכול לשנות את שם אביו או לא? מסתמה, אתה יכול לשנות את השם שלך, יש לך כוח עליך. אבל לשנות את השם של אבא שלך, מאיפה יש לך כוח? מצד שני, הוא לא רוצה קשר עם אבא שלו, אבא שלו מיר את דתו, אין לו כלום ליהדות. איפה תהיה הבעיה? בגט או בקידושין. מה יכתוב בגט? אם מתגרש, יוסף בן שמעון או יוסף בן שמואל? אז הרבה, כמה מהמפרשים אומרים, כיוון שהוא שינה את השם וזה ככה תפס וככה זה נהיה, חלק מהמפרשים מקבלים את זה, לא, שזה אין, פלא גדול. ראינו אור החיים אומר שהקדוש ברוך הוא צריך לצוות את אברהם, לך לך מארצך. למה? כי אברהם חשש למצוות כיבוד אב ואם, היה לו קושי. חמש שנים, בפרשת נוח השם אומר כמה היה החיים של נוח, ונוח מת אחרי, כמה היה החיים של תרח, תרח מת אחרי, וכבכל התורה הקדים את המוות של תרח שיקרה, שלא יקרה, שאברהם לא עשה כיבוד אב ואם, ואברהם עזב את אבא שלו לבד. אז התורה סיפרה שתרח מת, ותרח עוד היה חי, ושלא יקרה שאברהם עזב את אבא שלו לבד ויצא לדרך לניסיון שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אדם שאבא שלו אומר, אדם פטור ממצוות כיבוד אב ואם כלפיו? מה פירוש? אדם צריך לכבד את אביו ואת אמו. כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. עכשיו אז אדם יגיד, אבא שלי לא מקיים תורה מצוות, אל תיכנס לזה. תכבד את אביך ואת אמך. מומר, מומר שימיר את דתו. ודאי שיהודי לא יכול להמיר את דתו, אבל מומר זה מומר לדבר עבירה, כמו התורה שאומרת מומר לדבר עבירה, לא רוצה קשר איתו. ימיר את דתו, מומר לדבר עבירה, לא רוצה קשר איתו. אז אם הוא חייב בכבודו, אז הוא לא יכול לשנות את השם. מה פירוש חייב בכבודו? אנחנו מדברים, חייב לכבודו באיזשהו כבוד כללי, שאדם לא יכול להגיד בשום מצב להורים שלו דברים שהוא לא יכול להגיד להם אותם, תמיד צריך לכבד אותם. אבל יש כללים שאם האבא חוצה אותם, אז אדם מכבד אותו, הכל טוב מאוד, אבל הוא לא צריך להיות לידו. הרבה פעמים בחיים יש מצבים שלבריאות של ולרוחניות של האדם הוא צריך להתנתק מאביו ואמו. הנה אברהם אבינו, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך. לפעמים אדם צריך ללכת מהארץ שלו, מהמולדת שלו, מהבית של אבא שלו, כי ההשפעה של הבית של אבא שלו משפיעה עליו לא טוב. יש הרבה אנשים שההשפעה המשפחתית משפיעה עליו לצורה שלילית. אז לטובת אותו אדם לקום וללכת מאותו מקום, זה לטובתו הרוחנית, הגשמית, הכל זה לטובתו לקום וללכת. מהארץ שלו, מהמולדת שלו, למה? כי האווירה שם, הדברים שם לא טובים. אז אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אמר לו, קום ולך, למה? כי פה לא תגיע לכלום. פה לא תגיע לכלום, פה לא תגיע לשום דבר עם האבא הזה, עם המשפחה הזאת, עם האחים האלה, עם האנשים האלה, סיפורים ודברים, לא תגיע לכלום, לך לך, תלך משם. ורק אחרי שתלך תגיע לאיזשהו מקום. וזה מה שקרה לאברהם אבינו, כל עוד הוא היה באיפה שאביו ומשפחתו היו, הוא לא השיג כלום. מתי שהוא קם והלך והתנתק ויצא לגלות, ואפילו שזה היה הדבר הקשה ביותר, שם הקדוש ברוך הוא עזר לו. תמיד מקום שאדם גדל בו וחי בו, והיה בו מקטנות, קשה לאנשים לראות אותו עולה שם.
היית איתנו חבר, מה פתאום, גם שאול בנביאים, מה גם אתה פתאום נהיית משהו גדול, הם לא יכולים, אנשים, למה אנחנו רואים מתי שמישהו יש לו איזה ביחס לשלום, יש הרבה אנשים שמחים לעץ, שמחים בזה, ראית מה פלוני קרה לו, ראית מה עשו לפלוני, למה? כי הוא כל הזמן רצה להשיג את זה, הוא לא השיג את זה, הלב שלו מלא בקינה, ומתי שמישהו אומר משהו רע, הוא מזדהה עם המישהו שאומר משהו רע, כי כואב לו, הוא מקנה, הוא רק חוזר כאילו שהוא אמר על המילים, כי הוא מזדהה עם זה. אדם צריך להיזהר לו להגיע למצבים האלה. המצבים האלה הם מצבים קשים והם לא טובים, שהם הרס גדול לנשמה של האדם. אז אדם שישנה את השם של המשפחה שלה, את השם של האבא שלו, כי זה אבא שלו מומר לדבר עבירה, יש מפרשים שאומרים, בכזה מצב, אדם יכול לעשות את זה. בשביל הנתק להתנתק, אדם יכול לעשות את זה. כי מה פירוש? גם הוא לא משנה את שמו שעכשיו הוא קורא, יראו אותו ברחוב, הוא שינה את שמו, אלא הוא מנתק את עצמו מהכל, מנתק את זה לגמרי. אין לנו עוד קושייה היום. אברהם אבינו, הקדוש, קראו לאברהם אבינו אברהם. הקדוש ברוך הוא קרא לו אברהם, הוסיף לו, היי אברהם, אב המון גויים. שאברהם אבינו יהיה אף של המון גויים, המון גויים יהיו תחתיו, תחת אברהם אבינו. שמאברהם אבינו יצא, ישמעאל יצא, יצחק יצא ממנו עשיו, אבל אברהם היה הראש של הכל, אב המון גויים. מתי שיבוא המשיח, מה יהיה? עם ישראל יישאר לבדד. אז האם שמו של אברהם יישאר אברהם, אב המון גויים? אין גויים, יהיה עם ישראל לבד. הוא יחזור להיות אברהם, כמו שהיה בהתחלה אברהם. נו, מי יאמר לנו צדיקים תשובה? למה צדיק הרי? כי הרבה אנשים התגיירו בדורות האלה, ואם הוא לא היה המון גויים, אז לא היה את הגויים האלה. צדיק, אם הם התגיירו, אז הם יהיו יהודים. אדם שהתגייר כתינוק שנולד. אבל אתמול בוד הרב אמר שכל מי שמתגייר זה אותם אנשים שאברהם והנפש אשר עשו בחרן. אז זה הכוח של אברהם שהם התגיירו. ודאי שישאר שמו אברהם, כמו שאתם אומרים, כי אב המון גויים, כי כל הגויים שהיו בתוך כל האומות והתגיירו לאורך כל הדורות, זה בכוחו של אברהם אבינו. ואברהם אבינו כוחו נשאר חזק לאורך כל הדרך, לאורך כל הזמן, כוחו של אברהם אבינו נשאר חזק. אז אנחנו חשבים אולי להגיד גם בעניין הזה, שאנחנו יודעים גר שמחפשים לו עכשיו את השם, הוא יהודי, נותנים לו שם יהודי, בן אברהם. תמיד זה בן אברהם, לגברים זה בן אברהם. ולאנשים זה, זה, זה בצרה. אז דווקא בן אברהם, באמת, ואז באמת, מעניין שהרב שאל, אם אפשר לשנות את השם לאבא, לא, אי אפשר לשנות את השם לאבא, כי אבא זה, אבא זה כבר קבוע, אבא הוליד אותו. אבא זה, זה ההולדה של הבן אדם כבן אדם בעולם. הוא לשנות את השם של אבא. הוא מצח עסקי המלך שלקח את העצמות של אביו וגרר אותם בכל הרחוב. למה עצמות? למה דווקא עצמות? למה לא את הגוף? למה התורה אומרת עצמות? כי כתוב שלוש שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה ואת החושים, אבא נותן את העצמות, אמא נותנת את הבשר. אז חזקיה המלך רצה לנתק את העצמות שלו מהעצמות של אבא שלו, רצה לנתק את זה. הוא הבין שאבא שלו הוליך אותו שולל בדרך שלו, שדרך לא טובה, והוא רצה לנתק לו, רצה שום קשר עם אבא שלו. ולכן הוא לקח את העצמות של אביו וגרר אותם לחתוך את הקשר הזה. כי הוא הבין שהקשר הזה עם, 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 עם האבא שלו זה קשר שהוא מסוכן, הוא קשר שהוא לא בריא. יש דברים שמתי שחוצים אותם, אז הנפש של האדם נהיית לא טוב, וזה לא טוב לאדם. מי רוצה לומר צדיקים עוד דבר? אני רוצה לשאול עם שאלה, מה היה העניין של אברהם שהוא נשבע למלך סדום, לא לקחת ממנו כלום? ראינו שזכינו לזה בזכות זה שהוא לא לקח לפתיל תחלת ולחוט של תפילים. ואצל פרעה אנחנו רואים שאברהם אבינו מסכים, לוקח. אז כך, אברהם אבינו, קודם כל נלך ונשאל על אברהם אבינו. מה אברהם אבינו אומר? כמו שאמרנו אתמול, שאברהם אבינו אומר לשרה אמרינה אחותי את, למה ניתה בי בעבורך וחייתה נפשי בגללך, אומר המפרשים, רשי וכולי, תנו לי מתנות. שונא מתנות יחיה. מה אברהם אבינו אומר על שרה? תגידי שאת אחותי, שיתנו לי מתנות, אני אחיה ושיתנו לי מתנות. מה זה קודם שאני אחיה ואחר כך שיתנו לי מתנות? אז יש רמב״ם וגם מובא בחובת הלבבות, שהרמב״ם אומר כך, שיש הרבה עבירות שאדם נמנע מלעשות אותן,
הוא רוצה אדם לעשות אותם, יש לו יצר לעשות את זה ואת זה ואת זה, יש לאדם יצר לעשות את העבירות, והוא נמנע לעשות אותם. למה? כי הוא מתבייש. יש לו בושה, שהבושה גורמת לו לא לעשות את העבירה המסוימת הזו, ולא לעשות את העבירה המסוימת הזאת. הבושה עוצרת אותו מלעשות דברים. אם כך, הבושה, אדם מתבייש, מה יגידו חברים, מה יגידו אנשים, מה יגידו אדם מתבייש, הבושה עוצרת אותו לעשות דברים מסוימים. לכן, לפעמים, מתי שרואים אדם שחוצה גבולות, עושה דברים לא פשוטים, אומרים, האיש הזה אין לו בושה. האיש הזה אין לו בושה בפנים. מה זה אין לו בושה בפנים? הוא חוצה את כל הגבולות, הוא עושה מה שהוא רוצה. אברהם אבינו ידע שאנשים של ארץ מצרים, אנשים של אבי מלך, איפה שהוא הולך, הם אנשים שיהיה להם בושה אם הם ישמעו ששרה אמנו אשתו של אברהם והיא יפת תואר, ובגלל שהיא יפת תואר יהרגו אותו לקחת אותה, והגויים מצווים בשבע מצוות בני נוח, שש מצוות בני נוח, כמה שאז היה, הם לא יחצו את זה לעשות כזה דבר בשביל הבושה. אז קודם כל אברהם אומר, אמרינה אחותיית, שלא יהיה להם בושה, כי אם לא יהרגו אותו ויקחו אותה. אז קודם כל אומר, אך תגיד אחותי, לקחו את אחותו, לא לקחו את אשתו. אם היו לוקחים את אשתו בשביל הבושה, היו הורגים אותה ולוקחים אותו. אז קודם כל לעצור. ואחר כך ייתנו לי מתנות. מה זה ייתנו לי מתנות? אז אפשר לפרש ולומר כך. כתוב שלפני שאברהם אבינו נפטר, אברהם אבינו הוא לבני הפילגשיות שהיה לאברהם אבינו נתן מתנות. כך כתוב. איזה מתנות, מה זה מתנות? המפרשים אומרים כל מיני כישופים וכל מיני דברים. אבל מאיפה היו אותם מתנות? המתנות שאברהם אבינו קיבל אצל פרו בארץ מצרים, בגלל שרה שלקחו אותה, כי בני הפילגשים היו יכולים לבוא בדין ולתבוע את יצחק אבינו ולומר, כל מה שיש לך, אנחנו נשארים פה, אנחנו שותפים. כמו שהיום אדם, יש לו כמה ילדים, באים לבית משפט, אומרים, גם אתה אבא שלי, גם אתה אבא שלי, הולכים לבית משפט, מתחלקים בדברים. עכשיו, מה אומר אברהם אבינו לשרה? יתנו לי מתנות, בזה שיתנו לי מתנות בזכותך שאת הלכת לשם, זה חלק שלך, אני שחרר את יצחק שלא ישארו אותו אחים שיגידו גם אנחנו חלק באותו ירושה של אברהם אבינו, לכן הוא לבני הפילגשים נתן מתנות את המתנות, ולכן זה היה כל כך חשוב לאברהם אבינו המתנות. לכן אברהם אבינו המתנות האלה היו חשובות, הוא אומר לשרה, אם רינה אחותי עד למען ניתב לי ברוח וחייתה נפשי בגללך, קודם כל הוא אומר, יהיה לי חיים, לא ירגו אותי בגלל הבושה. ודבר שני, תנו לי מתנות, בזה אני אקנה את החלק של הבן שלך יצחק, שהוא יישאר לבד בלי שותפים, בלי בני הפילגשים שיבואו לריב אחר כך, איפה החלק שלי ואיפה החלק שלי, לנתק את כל החלקים של כולם, שיישאר הכל לבד של יצחק אבינו. מי צדיקים רוצה לומר עוד דבר? אנחנו רואים שהיה רעב בארץ, אברהם אבינו יורד לארץ למצרים. אחרי כן לוקחים את שרה. קודם כל נבוא יש נגיד סתירה, יש מחלוקת בין מחלוקת, יש שתי דעות על הרעב, כמה פעמים היה רעב. כתוב שעשר פעמים היה רעב בעולם. הרעב הראשון, כך כתוב במדרש, היה בימי האדם הראשון. בימי האדם הראשון, כך המדרש אומר, היה הרעב הראשון שהיה בעולם. היה תקופה של רעב ראשון שלא היה אוכל בעולם, זה היה פעם ראשונה, אומר המדרש, בימי אדם הראשון. פעם שנייה היה בימי למך. למך, בימים שלו היה רעב פעם שנייה בעולם, אומר המדרש. פעם שלישית שהיה בעולם, זה היה בזמן אברהם אבינו שהיה רעב בעולם. כך אומר המדרש, והלא הוא ממשיך את העשר פעמים שהיה רעב בעולם. הפרקי דרבי אליעזר אומר, לא, שהרעב הראשון שהיה בעולם זה היה בזמן אברהם אבינו. והרעב האחרון שיהיה בעולם, זה יהיה בימות המשיח, מתי שהמשיח יבוא, זה יהיה הרעב האחרון שיהיה בעולם. אז אם כך, על פי המדרש, שלוש פעמים לפני, היה רעב פעם ראשונה בזמן אברהם אבינו, בזמן אדם הראשון, פעם שנייה בזמן למך, פעם שלישית בזמן אברהם אבינו, וגם המדרש אומר, הרעב העשירי יהיה בזמן שיבוא המשיח. ועל פי הפרקי דרבי אליעזר, חלות דרבי אליעזר, אומר שהרעב הראשון שהיה בעולם היה בזמן של אברהם אבינו, זה היה הרעב הראשון. ואז אברהם אבינו ירד לארץ מצרים, לאיפה שהלך לארץ מצרים, בשביל שיהיה לו איך לפרנס את האנשים שאיתו, שיהיה לו לפרנס את המשפחה שלו. צריך להבין את הסתירה הזאת. רעב אחד, שלוש פעמים רעב, כמה רעב היה בדיוק. ומה זה שכולם אומרים שלעתיד לבוא שהמשיח יבוא, גם יהיה רעב, זה הרעב העשירי שיהיה בעולם.
מה העומק של הדברים. אז אפשר לפרש ולומר שהפרקי דרבי אליעזר מדבר על משהו והמדרש מדבר על משהו אחר. בטוח היה בעולם יותר מ-10 פעמים רעב. רעב זה כל פעם בעולם אנחנו רואים, בשנת 2007 העולם מתרסק, עוד פעם עלה, העולם הולך גלים, פעם יש עלייה, אחר כך יש ירידה, פעם במדינה הזאת בדרום אמריקה קשה, בצפון אמריקה קל, באפריקה קשה, העולם אין מצב שכל כדור הארץ בשפע, ואין מצב שכל כדור הארץ במצב קשה, מתי שלמישהו רע למישהו טוב, מתי שלמישהו טוב למישהו רע, העולם משתנה, החיים משתנים, הגלגל משתנה, כל אחד על פי הפרנסה שהשם קבע לו וקובע לו בראש שנה ויום הכיפורים, זה מה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו. אבל צריך להבין מה היה הרעב על פי הפרקי דרבי אליעזר בזמן אברהם אבינו, ומה יהיה הרעב שיהיה בזמן עתיד לבוא שהמשיח יבוא, שזה הרעב העשירי. איזה סוג רעב מדבר הפרקי דרבי אליעזר? כי פשוט שהמדרש והפרקי דרבי אליעזר לא מדברים על אותו רעב. המדרש מדבר על רעב שלא אין מה לאכול, אז טוב, היה בזמן אברהם אבינו חוסר אוכל, בזמן למח חוסר אוכל, בזמן אברהם חוסר אוכל, אבל מה שהפרקי אליעזר אומר שאצל אברהם אבינו זה היה הרעב הראשון, מה פירוש זה היה הרעב הראשון? מה, לפני כן, 2000 שנה לפני כן לא היה שום פעם רעב? הרי אברהם אבינו לפניו היה 2000 שנה, אברהם אבינו היה אחרי 2000 שנה, אז 2000 שנה לא היה רעב בעולם? אין מציאות כזאת. אין מציאות שאלפיים שנה כל העולם זרם עם אוכל וכו', וירד גשם כל שנה, והיה הכל כל שנה. אין מציאות כזו. תמיד העולם בעליות, ירידות, העולם תמיד משתנה בכל מיני צורות ובכל מיני זמנים. ויש בשמיים כל מיני רגעים, כמו שבלעם ידע לקלל ברגע מסוים שהקדוש ברוך הוא כועס כל יום, שהקדוש ברוך הוא כל יום יש לו רגע שהוא כועס, בלעם היה יודע את הרגע הזה והיה מקלל באותו רגע. כמו שכתוב על, על, על אותו אדם שממנו יצא כל הדברים השניים, שפעם ב-528 שנים יש רגע אחד מיוחד שיש בו שעת הרחמים. פעם ב-528-522 שנים יש רגע אחד שזה זמן יחיד גבוה שמה שאדם מבקש מקבל. כל 500 וכמה שנים. ואותו אדם ידע את הרגע הזה, ובאותו רגע הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו סודות תורה, סודות, קבלה, דברים, ואז הוא לקח משם כל מיני כוחות שהשתמש בהם במה שהוא עשה. כך כתוב בספרים הקדושים, שהוא ידע לנצל את הרגע של ה-520 את השנייה הזאת. רואים הרבה פעמים אדם שיש לו הצלחה גדולה, הוא ידע לנצל, אין לך אדם שאין לו רגע, כל אחד יש לו את הרגע שהוא ידע לנצל אותו ולתפוס אותו, יכול להגיע למקום עצום. אז אברהם אבינו, בזמן של אברהם אבינו, היה רעב. איזה רעב? מה העומק של הרעב שהיה בזמן של אברהם אבינו? אלא אפשר לפרש ולומר כך. כתוב שאברהם אבינו גייר הרבה אנשים. ואת הנפש אשר עשו בחרן, לא גייר מבחינת גירות ממש. אלא אנשים שהוא קירב אותם, היו סביבו, עבדו את השם, האמינו בשם. כתוב שאברהם אבינו התחיל תפילת שחרית, אז כל בוקר הם היו מתפללים, יצחק עשה תפילת מנחה, יעקב עשה תפילת ערבית, אבל אותם אנשים שהיו חסידים, תלמידים של אברהם, היו מתפללים תפילת שחרית, עשו הנהגות של אברהם, אברהם לקח אותם, לימד אותם איזשהו מהלכות, אפילו לא הלכות של התורה, כמו שאמרנו אתמול, שאברהם לימד רק את בניו את התורה, לימד אותם הלכות דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה, הם היו אנשים, הם היו כמו קט משונה משאר העולם, התלמידים של אברהם אבינו. ומתי שהיה רעב בארץ, אברהם אבינו ירד למצרים. אברהם ירד לבד, לא כתוב שירדו איתו אנשים. אברהם הלך לבד. איפה אותם אנשים היו? היה רעב, היה מצב כלכלי קשה, כל אחד התרחק לפה, התרחק לשם, כל אחד חיפש את עצמו, כל אחד חיפש את החיים שלו, את הפרנסה שלו. ואז כל התורות וכל דרך השם שהיה לאברהם אבינו בראש שלו, שלימד אותם, זה שנה הוא פירש קשה מכולם. אדם שפעם למד תורה ופתאום יצא מהתורה, נהיה קשה מכולם. אדם שהיה במקום ופתאום יצא מהמקום, הוא קשה מכולם. הוא יותר קשה מכולם. ומה שקרה אצל אותם אנשים שהיו אצל אברהם אבינו, שאברהם גייר אותם, שהיו עם אברהם אבינו, שאכלו אצלו, שתו אצלו, למדו אצלו תורה, הוא חיזק אותם, הוא קירב אותם, פתאום אברהם אבינו הולך,
והם בעניות, שני העניות בארץ, מתחילים להגיד, למה בא הרב, הרב בא רק בגלל אברהם אבינו, אברהם השם, אברהם הביא את הכללה, אברהם אבינו לא הולך בדרך של נמרוד רצה ללכת בה, ואז כל אותם אנשים התהפכו לדרך אחרת, ואותם אנשים שהתהפכו לדרך אחרת, הם לא הלכו עם אברהם אבינו למצרים, הם נשארו מבולבלים ומבלבלים את כולם. אז מה זה הרב שהיה בזמן אברהם אבינו? זה הבלבול של הדעת של אנשים, מתוך הרב נהיה בלבול הדעת שאין כדוגמתו, עניות הדעת, בלבול הדעת, מחלוקת, סתירות, שנאת חינם, כל הדברים הקשים היו בתוך הבלבול הזה שהיה אצל אברהם אבינו, מאנשים שהיו אצל אברהם אבינו. לכן הפרקי דרבי אלעזר אומר, זה הרעב הראשון שהיה בעולם. הרעב שהמדרש מדבר עליו, אולי רעב סתם שאין אוכל לאכול. זה יכול להיות תקופות בעולם שאין אוכל לאכול, זה מובן. אבל הרעב של הפרקי דרבי אלעזר מדבר עליו, זה רעב של בלבול הדעת שאין כדוגמתו, שנוצר מאותו רעב שקרה בעולם. ומה הרעב העשירי שיהיה בעולם? הגמרא אומרת, הנה ימים באים נאום השם, לא רב ללחם ולא צמא למים כי לשמוע דבר השם וכו' וכו'. והגמרא אומרת שיחפשו לחם ולא ימצאו, יחפשו, ורבי שמעון בר יוחאי אומר שהוא אחראי שימצאו את התורה ויהיה את התורה וכו' וכו' וכו'. מה הרעב של ביאת המשיח לפני שהמשיח יבוא? זה גם יהיה רעב של כמו הרעב שהיה בזמן אברהם אבינו, שאנשים שקרובים התרחקו, אנשים שהיו בתורה ופתאום הם לא בתורה, אנשים שהוא חלק מעבודת השם פתאום לא חלק מעבודת השם, ואז יש להם את הדעה שלהם, את המחשבה שלהם. זה היה הרעב בזמן אברהם אבינו, וזה יהיה הרעב בזמן ביאת המשיח. שרבי שמעון אומר לא, בזכות הזוהר הקדוש שיציל ויגן, ורבי שמעון אומר הכוח שלו לא ימוש מפיך ומפי זרחם ומפי זרע זרחם אמר השם עד עולם, זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. אז הכוח של רבי שמעון בר יוחאי לשבור את הרעב שהיה בזמן אברהם אבינו, שזה לא היה רעב של אוכל פשוט, אלא רעב של בלבול הדעת. וזה על פי פרקי דרבי אלעזר. אצל אברהם אבינו הרעב הראשון, בסחרית הימים הרעב האחרון. איזה רעב? רעב שמבולבל עם בלבול הדעת ועם מחלוקות ועם אנשים ששנה הוא פירש, זה הרעב הגדול ביותר. מישהו צדיקים רוצה לומר עוד דבר? היה לנו סתם קושייה השבוע, לא קשור לדברים שמדברים. כתוב שמתי שרבי הקדוש שמע את הגמרא במסכת עבודה זרה, רבי אלעזר בן דורדה, שהיה חוטא עם נשים וכו', שמע שיש אישה אחת בערכיתי הים שצריך לשלם לקח וקח כסף לעבירה, עבר שבע נערות, הגיע, חטא איתה, שת עבירה וכו'. אמרה לו, אלוקים לקבל עולם את התשובה שלך, בכה, שם את רגליו בין, את ראשו בין רגליו, בכה, הרים וגבעות, בכה, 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 יצא נשמתו. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדה מקובל לחיי עולם הבא, תקבל לחיי עולם הבא. אז בחר רבי הקדוש ואמר שקונה עולמו בשעה אחת. אז קשה, מה רבי הקדוש לא שמח שיהודי יזכה לשבת בגן עדן? מה הוא רוצה לשמוע שאנשים בגיהנום? תשמח רבי הקדוש, מה אתה בוכה? ועוד מתי שהוציאו את רבי חנניה בן תרדיון להריגה, שמו עליו ספרי תורה, גלגלו בו ספרי תורה ושמו לו ספוג רטוב על הלב ודיקו אותו באש. ואז היה לו קשה המוות, היה קשה ביותר, ואז הגוי שהוציא אותו להריגה אמר לו, אם אני אשפוך עליך יותר נפט, יותר אש, תבטיח לי שיהיה לי עולם הבא? אמר לו כן. שפך עליו יותר נפט, והגוי הזה קפץ לתוך האש ונשרף. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדה, רבי חנניה בן תרדיון מקובל לך לעולם הבא, וגם אותו מוציא להורג מקובל לך לעולם הבא. גם בחר רבי הקדוש ואמר, שקונה עולמו בשעה אחת, מה אכפת לך? תשמח שיש מישהו שקונה עולמו בשעה אחת. הרי אתה צריכים לשמוח שבן אדם צדיק, שבן אדם עולה, שבן אדם מתעלה, שבן אדם זוכה לדברים גדולים, אתה צריך לשמוח בזה. מה יש לו צער? למה לא טוב לו בזה? מה הבעיה בזה? תשמח בזה. אלא על פי מה שאמרנו, אמרנו כמה פעמים, הגמרא מספרת שרבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שהיה קודש קודשים, חיתן את הבן שלו, הזמין את כולם לחתונה, חוץ מאדם אחד, את בר כפרה הוא לא הזמין. הגמרא אומרת שבר כפרה היה עשיר גדול, אבל היה בתחן, היה אומר כל הזמן דברים של בדיחותה. אותו רבי הקדוש לא הזמין. אז בר כפרה, שהיה גם תנה, התחיל לקטרג ולומר, מה, רבי לא מזמין אותי, כל העיר מוזמנת, רק אני לא מוזמן. אחר כך חזר בו רבי וכן הזמין אותו לחתונה. וגם הוא בא לחתונה. אז הקשנו שאלה,
הרי רבי הקדוש לא היה אדם פשוט. רבי הקדוש שכתב את המשנה שהקודש קודשים, גדול בתורה, גדול ביראת שמיים, גדול בעבודת השם. מה הדברים האלה? מזמין או מזמין? זה לא אדם ששולח לך הודעה ואחר כך מוחק אותה. לא, הזמין, מזמין, אז הזמין, החליט להזמין, אז הוא מזמין. מה זה לא הזמין, אחר כך כן הזמין? מה הפירוש של הדברים? אלא הגמרא אומרת שרבי הקדוש היה קודש קודשים, שאפילו שהוא היה עשיר מופלג, הוא לא נהנה כל חייו מהעולם הזה, אפילו כציפורן קטנה. וביום האחרון של החיים שלו הוא הרים את העשר אצבעות שלו לשמיים ואמר, קדוש ברוך הוא, אתה יודע שלא נהניתי מהעולם הזה אפילו כציפורן קטנה. לא נהנה בחייו רבי הקדוש. עם כל העושר שהיה לו, הוא לא נהנה כלום בחיים שלו מכלום. לא היה לו שום הנאה, לא היה לו אף הנאה משום דבר. רבי הקדוש היה טהור לשם, כל כולו בקדושה ובטהרה, בלי הנאה משום דבר. אז רבי הקדוש פחד אז מדבר כפר על החתונה. למה? אמר בר כפרה יבוא, התחיל להגיד בדיחות, כולם יצחקו, אני יצחק, ורבי הקדוש לא רצה לשמוח, לא רצה ליהנות. כי רבי הקדוש ידע, אם אני צוחק, יהודי פחות צוחק. אם יש כסף, ליהודי יש פחות כסף. הקדוש ברוך הוא בראש השנה מוריד כמות של כסף לעולם, מוריד כמות של שמחה לעולם, מוריד כמות של צחוק לעולם. אחד לקח יותר על חשבון השני. למה תמיד שונאים את העשירים? כי גם זה היכולות שלך, הוא לקח גם מצלך. הכמות ירדה מהשמיים כך וכך. אדם שצוחק יותר מדי, אז הוא לוקח יותר מהשמחה של העולם. רבי הקדוש לא רצה לצחוק יותר מדי, לא רצה לשמוח יותר מדי. זה כמו מכונית שעולה. כמה שאתה שם עליה יותר מטען, יותר נוסעת כבד, לאט. כמה שאתה יותר מושך, אתה לוקח יותר חשמל. אתה לא יכול, אתה צריך לנסוע בזהירות ולדעת מה שיש לך זה של כולם, כי בזה שלקחת יותר מנעת מהשני לקחת, אז מה ששלך שייך גם לכולם. ולכן רבי עקיבא היה שונא תלמידי חכמים, והיה אומר לי, תן לי תלמיד חכם, אני אשחרר כחמור. למה? כי רבי עקיבא היה סובר שכל העולם הבא שלו זה שלו, ועכשיו שהוא רחוק מהתורה לפני שחזר בתשובה, מישהו לוקח לו את זה. אז הוא שנא תלמידי חכמים, כי הוא היה בטוח שהם לוקחים לו את העולם הבא שלו. הוא לא הבין שזה עולם הבא, משהו רוחני, רק המזל שלו הרגיש שמישהו לוקח לו את משהו. מי לוקח לו? תלמידי חכמים, הוא שנא תלמידי חכמים. אז רבי הקדוש לא הזמין את בר כפרה לחתונה, למה? כי הוא לא רצה לצחוק, לא רצה לקחת לאף אחד שמחה. אבל אחר כך רבי הקדוש נמלח וכן הזמין. למה? כי כתוב בפסוק, כי שמחך יצריך מגן עדן מקדם. השמחה של החתונה באה מגן עדן מקדם, לא מהעולם הזה. היא לא באה על חשבון של מישהו. אלא היא באה מגן עדן מקדם. לכן רבי הקדוש הזמין את בר כפרה, כי הוא הבין גם אם הוא יצחק ויגיד בדיחה בשולחן, זה לא ייקח לאף אחד את העולם הבא שלו. על פי זה חשבנו לפרש ולומר. רבי הקדוש בכה ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. לא חס ושלום שהיה לו קינה שיש קונה עולמו בשעה אחת, או שהיה לו צער, אלא רבי שמח בשבילם, ובזה שהוא שמח, היה לו יותר מדי שמחה. אז לקחת מהשמחה שהוא שמח, ואולי הוריד ממישהו שמחה, הוא בכה לתקן את זה. שמחנו, באמצע הלילה זה התחדש לנו והתחלנו לרקוד משמחה. אז מהדבר הזה הוא התחיל, מהדבר הזה רבי הקדוש, לכן בחר רבי, אולי הוא שמח, וזה לקח ממישהו את השמחה, הוא החזיר את השמחה הזאת. כתוב שאבות, איך אנחנו מתפללים, איך אדם צריך להתפלל, אז שמים את יד שמאל ועל יד שמאל יד ימין. ככה מתפללים. או שמחזיק סידור וקורא את התפילה מתוך האותיות, אותיות מחכימות, שאדם רואה את האותיות, יש כוח לראות את האותיות, אם אדם מכוון, איך. אבל תפילה שמים יד שמאל, שזה דין, ועל זה רחמים יד ימין וכך מתפללים. איך אבות העולם היו מתפללים? היו מרימים את הידיים לשמיים ומתפללים. מרימים עשר אצבעות לשמיים ומתפללים. למה היו מרימים עשר אצבעות לשמיים? וגם אנחנו, למה לא נתפלל כמו הצדיקים הגדולים שהיו מרימים ידיים לשמיים, כמו משה רבנו, כמו אבות הקדושים מרימים עשר אצבעות לשמיים ומתפללים? אולי כך טוב להתפלל, בתפילה נרים ידיים ונתפלל כך להקדוש ברוך הוא. למה לא מתפללים ידיים למעלה כלפי שמיה? למה מתפללים ככה 18, מתפללים עם ידיים יד שמאל ועל זה יד ימין? למה לא מרימים את העשר אצבעות כלפי שמיים? אלא התשובה היא יסוד גדול. כתוב שאבות הקדושים, מאיפה הם... כולנו בעולם הזה מסתובבים סביב התיקון של אדם הראשון שחטא ואכל מעץ הדעת. אני, אתה, הוא, כולנו מסתובבים סביב אדם הראשון.
ואדם ראשון היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, זה לא היה איזה בן אדם שעם יצרים, זה היה הידיים של הקדוש ברוך הוא שברא את אדם הראשון. ויפח באפו רוח ונשמה, אומר הספורנו, כמו אדם שמנפח בלון, הבלון הזה הוא האוויר של אותו אדם שניפח. הקדוש ברוך הוא ניפח את הבלון הזה שנקרא אדם הראשון. עכשיו, אדם הראשון הלך וחטא, איך יכול להיות? אז כתוב המפרשים, כל הרשעים שבכל הדורות היו חלק מאדם הראשון. הנצוצות שלהם היו בגוף שלו. והם דחפו אותו לעשות את העבירה, לאכול מעץ הדעת. זה לא כביכול הוא הלך ואכל מעץ הדעת, כי היה לו תאווה לאכול, אלא כל הכוחות הרעים שיש בעולם, נבוכדנצר, בלעם, כל הרע שיש בכל העולם היו תמונים בתוכו, והם דחפו אותו לעשות את זה. ולכן, אבל הניצוץ, האדם הראשון היה יציר כפיו, הוא היה בריאה ראשונה. רבי יוסף, האדם הראשון היה אף טיפוס, ככה עושים, אומרים. ומזה, בפנים האדם הראשון היה גלגול של אברהם אבינו, של יצחק, של משה, של יעקב, כמו שכתוב. אבות העולם הם היו בגלגול של האדם הראשון באצבעות. והם לא חטאו מעץ הדעת, למה? כי כתוב שאדם ראשון לא אכל מעץ הדעת ביד ואכל, אלא האישה השקטה אותו, האכילה אותו, שמה לו את זה בפה, הוא לא לקח ואכל, לא. אז האבות לא נהנו. משה רבנו היה איפה? בקנה. לכן, משה רבנו היה בקנה, אז גם הוא לא נהנה. כתוב שמי שנולד בחודש אדר, אין עליו כישופים. למה אין עליו כישופים? כי חודש אדר זה כנגד האף, והאדם הראשון לא הריח, לא הריח את עץ הדעת, אז זה לא, ולכן האתרוג הוא גם כנגד הקנה, נגד האף, החותם, ולכן מה שעשו המלאק, יצאו למלחמה בחודש אדר, כי חשבו בזה לשלוט על הכישופים וכו' וכו'. אז אנחנו רואים שאדם הראשון, הכל היה תמון בתוכו, כל מה שהיה, העולם כולו, כולם היו תמונים בתוך אדם הראשון, נמצאים בתוך אדם הראשון, והם דחפו את אדם הראשון, ללכת לחטוא, לעשות מה שעשה, לאכול מעץ הדעת וכו'. אז האבות הקדושים היו באצבעות, ובאצבעות של אדם הראשון הם לא חטאו. אז הם היו יכולים להרים את האצבעות לשמיים ולהתפלל. אבל אנחנו שבאצבעות אדם, כל אחד איפה שהתיקון שלו, כל אחד איפה שהוא מרגיש יותר יצר הרע ששם נלחם בו, סימן שזה התיקון שלו, כל אחד גם צריך לחפש איפה התיקון שלו בחטא אדם הראשון, להגיע לתיקון ועל זה לעבוד ואת זה לתקן. מה הדרך של האדם לחפש בעולם? אם על ידי תורה, חסד... אדם צריך להגיע לאיזשהו שלב בחיים שהוא יודע שהוא בשלב טוב, שלב שהוא כבר מבין, שהוא למד גמרא, למד מוסר, יודע איפה הוא נמצא, ומתי שהוא נמצא בשלב נורמלי, לראות איפה היצר נלחם בו חזק. מתי שאדם נמצא בתוך סיחור, הוא לא יכול לדעת במה היצר נלחם בו. את החולשה שלך, בחולשה שלך, שם נמצא הסוד שלך. איפה שהחולשה שלך, שם הסוד שלך. לך לחולשה, שם הסוד שלך, תתקן את החולשה, תיקנת את עצמך. זה, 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 זה הכוח של האדם לחפש את החולשה שלו בחיים. וברגע שהוא מוצא את החולשה, מתקן את החולשה, הוא מתקן את החיים שלו. אני רוצה לשאול על החידוש של הרב בעניין של אברהם ושרה, עם הקמח והסולת. שאברהם רצה שהתורה תהיה מושלמת, שהכל יהיה בריר, בעיר, ושרה רצה שהתורה תהיה בפלפול. לכן היא עשתה סולת. מה קשור נשי? כי בכל אנחנו רואים שבאמת ככה הקדוש ברוך הוא הסכים על ידי שרה. אבל זה אישה, והתורה הקדוש ברוך הוא לא נותן את הכוח של התורה בנשים. נותן אותה דווקא בגברים. ומה פה אנחנו רואים ששרה מתווכחת על הדרך איך תלמד התורה, איך תמסר התורה? רבי ירמן, בפרשה הבאה נרחיב על זה יותר, אבל בקצרה נענה לכם תשובה שתבינו אותה אתם. באיזה גיל בת חייבת במצוות? 12. באיזה גיל בן חייב במצוות? 13. מה זה פרוטקציה? או 12 שתיהם יהיו חייבים, או 13 שתיהם יהיו חייבים. אז למה בת 12 חייבת במצוות, ובן 13 חייב במצוות? למה? אלא חכמים אומרים שהקדוש ברוך הוא נתן לאישה בינה יתרה. לאישה יש בינה יתרה, ובגלל שיש את הבינה יתרה, והבינה הזאת אחר כך מתאזנת, זה לא הבינה שממשיכה כל החיים שהאישה מובילה בשכל על הבעל, לא. הבינה הזאת היא בתחילת החיים בינה יתרה, הקדוש ברוך הוא נתן בינה יתרה, ולכן יש בינה יתרה, השם נתן לילדה בת 12 כבר את המחויבות לקיים את התורה ואת המצוות. והגבר,
הילד עד 13, אז הבינה הזאת מגיעה אליו, אז הוא נהיה חייב במצוות. השרה אימנו, שהייתה בעלת מדרגה גדולה, היה לה את הבינה לראות את הטוב, את הכלל של עם ישראל, כמו שכתוב שאברהם אבינו עד היום במערת המכפלה, שרה אימנו עומדת וצועקת עליו. היא הייתה כמו המורה של אברהם אבינו, נותנת לו מוסר, כמו כל אשר תאמר לך שרה שמה בקולה. אברהם אבינו היה מוכנה לשרה, שרה הייתה, השם שלה היה גם עסקה, הייתה שוחה ברוח הקודש. היה לשרה אימנו כוח גדול ברוח הקודש, כוח גדול בכל דבר היה לשרה אימנו. מי רוצה לומר צדיקים עוד דבר? אז אנחנו רואים שאברהם אבינו הולך לארץ מצרים בגלל הרעב. ואברהם אבינו שם מקבל מתנות, שם מקבל דברים וכו' וכו'. שש חודשים משנה למלך, שרה אימנו הבית של אבי מלך שש חודשים. כל מה שהתורה מספרת שהיה שם. וגם אחר כך כתוב מתי שיצחק אבינו נולד, אז מה כולם אמרו? מאבי מלך התעברה שרה. מאבי מלך, מתי שאברהם אבינו שרה הייתה בבית של אבי מלך, מזה התעברה שרה. אז הקשינו בשנה שעברה, לפני שנתיים, לפני שלוש שנים, איך אפשר שמאבי מלך התעברה שרה? היה 12 שנים הפרש, 12 או כמה שנים הפרש, מהזמן שיצחק אבינו היה בהיריון, שנולד יצחק, לזמן ששרה אימנו הייתה בבית של אבי מלך, אז איך אפשר לומר מאבי מלך התעברה שרה? מה, היא הייתה בבטן של 12 שנים? נחש בבטן, כמה שנים נחש בבטן? במד דקה, שש חודשים, אישה, תשע חודשים, נחש כמה? שבע. שבע שנים, 12 שנים, יצחק היה בבטן של שרה אימנו? מה זה מאבי מלך התעברה שרה? איך יכול להיות שמאבי מלך התעברה שרה? התרצנו ואמרנו כך, כל פעם שהשם עושה נס בעולם, קדוש ברוך הוא כביכול עכשיו עשה נס, השמש שקע לפני הזמן, אז העולם נהיה חייב לשמש 10 דקות ששקע לפני הזמן. והשמש מקטרגת וצועקת ומקטרגת, לקחו לי 10 דקות. עד שהשמש עלם לשמש למפרע במקום אחר 10 דקות, השמש לא מפסיקה לקטרג. למה כתוב אסור לסמוך על הנס? למה כתוב מי שנעשה לו נס זה לא טוב? למה? כי הנס עומד ואומר תחזיר לי. לכן הקדוש ברוך הוא הכניס את הטבע, יותר טוב שיהיה לאדם בטבע את הדברים, מסתדר, ברגע האחרון מסתדר, אבל זה טבע, טבע מלובש בנס. כי אם זה נס, הנס הולך וטובע. אז מה כתוב אצל אבי מלך? מתי שאבי מלך לקח את שרה, כל הנשים שהיו בביתו של אבי מלך לא יכלו להיכנס להיריון. נעצר הכל. ומתי ששרה התעברה, כתוב שמתי ששרה ילדה, למה קראו ליצחק יצחק? צחוק נהיה בעולם. אנשים היו שמחים פתאום, כל האנשים הקרות שלהם הם ילדים, בגל אחד כולם ילדו. אז מה נאמרו לצני הדור? באיזה כוח התעברה שרה? בכוח ששם נעצר שנשים לא יכנסו להיריון. זה נשאר על הטבע חייב, שחייבים לטבע לפתוח עוד פעם את הרחם של אנשים שיהיו בהיריון. ופה השם פתח וגם הכניס את שרה בתוך הפתיחה הזאת. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, לא מאבי מלך התעברה שרה. שרה זה עיבור אחר, לא בתוך החבילה הזאת של כל העולם. כי כל נס שנעשה, הקדוש ברוך הוא לוקח מהעולם משהו, ואחר כך מחזיר אותו. כל נס שנעשה לאדם, נעשה לאדם נס, משלם עליו. וזה מה שכתוב, ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצב עמה. מה זה ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצב עמה? אם בא לך ברכה מהשם, אז זה ברכה מהשם, היא נשארת אצלך. אבל אם זה בא לך ברכה מאיזשהו דרך תפילה, אז בא לך ברכה במשהו אחר ונלקח ממך משהו אחר. לכן תחכה לברכת השם, ולא יבוא לך עצב אחר, ולא תוסף עצב עמה, זה לא יבוא לחשבון של משהו אחר, שיהיה לך עצב או בעיה או משהו אחר בחיים. אז אברהם אבינו הולך לארץ מצרים, קש רב בארץ. ואומרים, שואלים כל המפרשים קושייה קשה, איפה האמונה שלך בקדוש ברוך הוא? אז יש רעב, תשאל איפה שאתה. מה אתה יורד לארץ מצרים? שאלת רשות את הקדוש ברוך הוא? יעקב אבינו לפני שירד לארץ מצרים, הוא שאל רשות. לא שאלת רשות את הקדוש ברוך הוא, ירדת לארץ מצרים. למה אברהם עושה את זה? באיזה רשות? יש רעב בארץ, שב בארץ, תהיה בארץ. מה שכולם אוכלים תאכל גם אתה, זה המציאות, תחיה את המציאות וזהו.
בזמן שהיה מגפה, היו שואלים אותנו אנשים, הרב נטוס למיימי, הרב נטוס לפה, היינו אומרים לכולם, רבי יואל מסאטמר בשואה, היו שואלים אותו שאלה, האם לברוח לפה, או לברוח לפה, למחנה, רבי יואל היה אומר, בשעות קשות, שיש מצבים לא טובים, המקום הכי טוב שיש לאדם, זה איפה שאתה תשב שם, אל תלך משם. לא כמו שאנשים חושבים, עכשיו יש בעיה, נלך, כל מה שאנחנו חוזרים מבוישים. אז למה הלכת? רבי יואל מסאטמר היה אומר, בשעה שיש בעיה, שב איפה שאתה, תחכה איפה שאתה. ודאי שכתוב שמשנה מקום, משנה מזל וכו', אבל בשעות סכנה, בשעות קשות, איפה שאתה נמצא, זה המקום הכי בטוח לך. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? אז אברהם אבינו ישרב בארץ, מה אתה בורח? תישאר בארץ ישראל, למה אתה יורד לארץ מצרים? אז נגיד את התשובה הפשוטה שאברהם אבינו כבש את הדרך לבניו, וכמו שהמדרש אומר, משל הדבר למה הוא דומה, לאיזה מלך שלח בדרך, ופתאום החמור שלו היה צמא, רצה לשתות. אמר המלך, לאיזה אדם תחפור על חמור שלי באדמה, שיהיה פה מים לחמור לשתות. אמרו לו, מסכן, הוא ירוץ לעיר, יביא לך מהעיר בקבוק מים, למה יחפור פה בור? אמר המלך, לא בשביל החמור שלי, אלא בשביל אנשים מסכנים מהעיר שילחו פה, שאין להם מקום לשתות. אז כל מה שעברו אבות העולם, דברים קשים, הם לא עברו רק בשביל עצמם, אלא הם בנו בארות של מים לדורות הבאים שיהיה להם ישועה בכל דבר ודבר. כמו שכתוב אצל המן הרשע, המן הרשע, זרש אשתו, הייתה אישה מאוד מאוד חכמה, והיא רצתה להרוג את מרדכי. והיא באה ואמרה, איך אני ארוג אותו? מה אני אעשה? יחתוך לו את הראש? כבר משה רבנו התפלל, הצילני מחרב פרעה. אז כבר משה כמעט הרגו אותו עם חרב, וניצל, הוא התפלל על החרב, משה רבנו התפלל, מרדכי התפלל, הקדוש ברוך הוא יזכור לי את זכות של משה רבנו, כמו שניצל מהחרב, השם יציל אותו. זרש המשיכה לחשוב, איך אני ארוג את מרדכי? יזרוק אותו לתוך גובה הריות, כבר דניאל, חנניה, מישאל ועזריה היו בגובה הריות וניצלו, לא יעזור. התפלל מרדכי היהודי בזכות חנניה, מישאל ועזריה וינצל. לא היה לה שום מוות בספר ההוצאות להורג, שאפשר עוד להרוג את מרדכי היהודי. ואז היא נזכרה ואמרה, יש את המקל של התיבת נוח, 50 אמה, אני אתלה אותו על העץ. זה המוות הראשון שהיה תליה על עץ. זה המוות הראשון שהיה תליה על עץ, מה שאשתו של המן, זרש, החליטה לעשות למרדכי היהודי. והשם הפך עליה גם את זה, וגם שמה זה הלך. אין אף מיטה שיכולים להרוג יהודי שלא הרגו פעם יהודי, ויהודי התפלל ושבר את הכוח של המיטה הזאת. אין דבר שיהודי לא יכול לצאת ממנו. אין דבר שיהודי לא יכול לצאת ממנו. כל דבר שתשים יהודי במצב קשה, כבר אבותינו עברו את זה ופתחו לנו את הדרך לצאת מזה. רק תדע איך לעבור את זה. כמו שחשבנו היום לומר, יסוד עצום. כתוב שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו בנים, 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 מבטיח לו, יהיה לך בנים, יהיה זרעך, הבטחות בלי סוף על בנים. עוד פעם השם מבטיח לאברהם אבינו בנים, בפעם ה-10 או כמה, ואז אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא צריך בנים, הוא בן משק בטני, דמשק אליעזר, העבד שלי אליעזר, הוא יירש אותי. הקדוש ברוך הוא הבטיח לך בנים, מה פתאום אתה אומר אליעזר, הוא יירש אותי? כבר יש לך הבטחה של בנים. ואז הקדוש ברוך הוא מוציא אותו מחוץ לכוכבים ואומר לו, אני מבטיח לך, יהיה לך בן שלך. בשביל מה אברהם משחק ככה? השם הבטיח לך בנים, תודה רבה, שלום, מה אתה עוד פעם? הבטיח לך פעם, פעמיים, שלוש, מה אתה עוד פעם עומד? ואומר לשם, מתי שמבטיח לך לבנים, יש לי אליעזר, העבד שלי, הוא יירש אותי, מה זה קשור? וחשבנו אומר יסוד עצום, מסופר על איזה צדיק גדול, שהיה אומר כל הזמן, אפילו שהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יבוא ויגיד עליי שאני צדיק, אני אגיד כן, אמת, תודה רבה, השם העיד עליי שאני צדיק, אבל זה הרגע, עוד רגע אני כבר רשע. גם כל עוד שאדם חי, אתה לא יכול לדעת איפה טיפול. אז גם אם השם מעיד עליך שאתה צדיק, אתה רגע צדיק, עוד רגע אולי אתה תהיה רשע. כמו שמסופר, כהן גדול, 80 שנה, שירת בקודש הקודשים, היה נכנס לקודש הקודשים לפני ולפנים, ואחרי 80 שנה כפר בהקדוש ברוך הוא. כי בכל להיות צדיק, אין לשום אדם ביטחון שהוא יהיה צדיק כל הזמן, יכול להיות יפול מחר. הוא יכול להיות יצרה, יעבוד עליו ויפיל אותו מחר.
אז אותו צדיק היה אומר, גם אם השם עכשיו יעיד עליי שאני צדיק, אני צדיק הרגע. עוד רגע. נכון עכשיו. אז אותו דבר אמר אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא הבטיח לי בן, כי הייתי צדיק, אבל עוד רגע אולי אני לא צדיק, ואז אולי כל הבטחה לא שווה כלום. אז הקדוש ברוך הוא הוציא את אברהם אבינו מחוץ לכוכבים, ואמר לו, גם אם תהיה צדיק או לא צדיק, בן בטוח יהיה לך. וככה חתך את זה הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו. דבר, בכל המאבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח... זה פחד על בי יוסף, זה פחד, זה פחד. כן, צדיק. בכל המאבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו במנה ממנו תפילה, כי לא ראינו שאברהם מתפלל על בן. את יצחק ורבקה רואים ויתר יצחק להשם. יעקב אנחנו רואים שהתפלל. את כל העבודה אנחנו רואים שהתפלל לו. אצל אברהם לא רואים תפילה על בנים. מה הקדוש ברוך הוא הבטיח לו? קודם כל, אברהם אבינו, יש שאלה בהלכה. אדם שיודע שאין מציאות שאשתו יכולה להיות בהיריון, או שהוא לא יכול להיות בהיריון. כמו שרה אמנו הייתה אילונית. מה זה אילונית? לא היה לה רחם. לא היה לשרה אמנו רחם. שרה הייתה אילונית, לא היה לה רחם אפילו לאבא אמינה להיות בהיריון. וכתוב שאברהם אבינו, כתוב הגמרא אומרת, אדם נשוי משעה 10 שנים אין לו ילדים, אז יכול אחרי 10 שנים להגיד לאישה, אני רוצה ילדים וכו' וכו'. ואברהם אבינו חיכה 10 שנים בחוץ לארץ, ואז הלך לארץ ישראל. ארץ קנעת, כי הוא חשב שאולי הכוח של ארץ ישראל זה יהיה לו כוח יותר שיוולד לו ילדים. אצל אברהם אבינו כל הדבר של אברהם אבינו זה היה מציאות של אחרת מכל דבר אחר. יצחק אבינו התפלל לבנים, הוא סלל דרך לעם ישראל. יעקב התפלל לבנים, סלל דרך לעם ישראל. אצל אברהם אבינו כל העניין שהיה לו גם את הבן ישמעאל, זה היה דבר מורכב ביותר. מה אנחנו רואים על ישמעאל? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שמעתיך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שמעתיך, מה כל העניין הזה עם ישמעאל? יש דבר שהוא פחד גדול. הגמרא אומרת, היה יום אחד בבית הדין שלא ידעו האם לקבל, בזמן ששאול המלך, המלכות שלו, מה שהיה עם גוליית, כל הדברים שהיו, היה מחלוקת על דוד המלך אם הוא ראוי לבוא בקהל השם או לא ראוי לבוא בקהל השם. בתורה הקדושה כתוב, עמוני ומואבי לא יבוא בקהל השם. מי שבא מעמון ומואב, מדינה של עמון ומואב, לא יבוא בקהל השם. אברהם, דוד המלך מאיפה היה? הוא תמוריה. אז מה היו טוענים נגד אברהם, דוד המלך? היו אומרים לו, אתה בכלל לא יהודי. סבתא שלך גרה, הגירות שלה לא מחזיקה, כי כתוב בתורה לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם, אז הגירות שלך לא יבוא בקהל השם, אתה לא, בכלל, אתה רוצה להיות מלך, אתה בכלל לא יהודי. כתוב בתורה לא יבוא בקהל השם, אתה לא יכול לבוא בקהל השם, אתה לא יכול להיות יהודי. ואז הגמרא אומרת שהיה בבית דינו, בא בן אדם שקראו לו יתרה ישמעאלי, כך זה היה השם שלו, יתרה ישמעאלי, והגמרא אומרת שהוא הוציא את חרבו, הוציא את החרב שלו, ובאמת הוא לא היה ישמעאלי, גוי ישמעאלי, אלא גר במקום של ישמעאלים, והוא הוציא את חרבו, ואמר כך, שמעתי בבית דינו ששמואל הרמתי, הביא עדות משמואל הנביא, שהוא אמר עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה, שכתוב בתורה לא יבוא, עמון ומואב לא יבוא בקהל השם, רק הגברים, לא אנשים, אנשים כן, אישה עמון ומואב כן תבוא בקהל השם, עמוני ומואבי לא יבוא בקהל השם זה רק גברים, אבל נשים כן יבואו בקהל השם. למה? על אשר לא קידמו אתכם בלחם, אין דרכה של אישה לצאת להביא אוכל לאנשים בדרך. ומה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שמעתיך, אברהם אבינו, התפילה הזאת של אברהם על ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא בירך את ישמעאל, זה על אותו יתרה ישמעאלי שיבוא, כך אומר רבנו ארי הקדוש, שיוציא את החרב שלו ויאמר, מי שלא יקבל את דוד, אני אדקור אותו בחרב. כי ככה שמעתי עם בית דינו של שמואל הרמתי. כי בכל זה התפילה של אותו של אברהם אבינו. אמרנו פעם, הגמרא מחלוקת, מביאה מחלוקת בין רבי יוחנן לבין ריש לקיש. רבי יוחנן ובין ריש לקיש כל הזמן היו חולקים ביניהם. רבי יוחנן וריש לקיש חולקים ביניהם. אז כתוב ברמה מפעם ובהרבה מפרשים שבסוף הגיעו למחלוקת על אחר, מתי אחר מקבל תומה, מושכים אותו, לפני שמושכים אותו, אז אמר ריש לקיש לרבי יוחנן, רבי יוחנן אמר ריש לקיש, אתה ליסטי היית ואתה מבין בחרבות, אז אתה תגיד לנו מה הלכה. אז אמר לו ריש לקיש, פעם נקראתי רב, אחרי נקרא רב, שם היה הקפדה גדולה
על ריש לקיש מרבי יוחנן. ושם זה יסוד גדול בחיים של רבי יוחנן מסאטמר אומר. רבי יוחנן מסאטמר אומר, באמת צריך להבין. רבי יוחנן החזיר בתשובה את ריש לקיש. כל הסיפור של ריש לקיש, ריש לקיש היה ראש הליסטים, ראש השודדים. יום אחד הוא הלך ליד בנהר, הוא ראה מהצד השני של הנהר דמות של יופי גדול, הוא חשב שזה אישה, הוא קפץ בפעם אחת, להגיע לאותה אישה, לחתו איתה. פתאום הוא רואה שזה בן אדם, רבי יוחנן. אז אמר אותו ריש לקיש לרבי יוחנן, שופייך לנשי, היופי שלך לנשים. אמר לו רבי יוחנן, חילך לא ראיתה, הכוח שלך לתורה. אמר אותו רבי יוחנן לריש לקיש, אחותי יותר יפה ממני, אם תבטיח לי שתקבל עליך עוד תורה, אני אתן לך להתחתן עם אחותי. קודם כל, ואתה רואה פושע, ברגע אתה אומר לה, אני אתן לך את אחותי, מה? אמר ריש לקיש, מקבל עליי עוד תורה, קיבל עליו עוד תורה, בא לקפוץ חזרה את הנער, לא היה לו כוח, נפל במים. למה כל המקבל עליו עוד תורה, נהיה חלש, התורה מתישה כוחו של אדם, נהיה חלש. ריש לקיש ישב ולמד תורה, שנהיה תלמיד חבר של רבי יוחנן. לא רק תלמיד, אלא תלמיד חבר, נהיה ברמה שלו בתורה. והגמרא אומרת, הגיעו לחלוק על הסכין, מתי סכין מקבל תרומה, ואז רבי יוחנן אמר לו במליצה, אתה פושע לשעבר, אתה מבין? אמר לו, אני פושע לשעבר, אבל בשמיים כבר הקדוש ברוך הוא כתב עליי שאני אהיה רב, גם אתה היית, לא היית, הייתי נהיה רב. הקפיד עליו רבי יוחנן הקפדה גדולה, הוא חלה גסס עמד למות. בא אשתו, אחותו של רבי יוחנן, אמר לו, אני אלמנה, אמר לה, אני אפרנס אותך. אמר לו, תסלח לו, לא. אמר ילדים יהיו יתומים, אני אפרנס אותם. לא סלח לו רבי יוחנן עד שהוא מת. רבי יוחנן מסאטמר בפרשת נשוא, אנחנו חושבים, שואל, מה ההקפדה הזאת? אז תסלח לו. מה, אז הוא אמר כך, תסלח לו. רבי יוחנן מתרץ יסוד מפחיד. רבי יוחנן אומר, שכל בן אדם יש לו שורש של רב שהוא הרב שלו, שממנו הוא קיבל את התורה. וברגע שהוא מזייף, הוא מאבד את השורש שלו למעלה. כל בן אדם יש לו את השורש של הפרנסה של הרף שלו, שברגע שהוא מזייף, הוא מזייף את זה למעלה גם. גם שלמעלה נכתב עליו להיות תלמיד חכם, שנכתב עליו להיות ולהיות ולהיות, אבל הוא זייף בשורש שלו, לכן הקפדה של רבי יוחנן הייתה גדולה, ולא ויתר לו שימות של מה שלא יהיה, ולא סלח לו. זה רבי יוחנן מפחיד. ולכן, ואחר כך רבי יוחנן, ריש לקיש מת, רבי יוחנן בא לישיבה ללמוד, אף אחד לא עמד ברמה של רבי שלקיש. הבינו את רבי לזר בן פדת, רבי יוחנן היה אומר פירוש, רבי לזר בן פדת היה אומר 24 פירושים כמור. הוא היה בוכה, איפה אתה ריש לקיש, איפה אתה ריש לקיש, אני לא רוצה שיגידו שאני צודק. אני מחפש את ריש לקיש שהיה שואל עליי שאלות. הגמרא אומרת, עד שרבי יוחנן איבד את דעתו, השתגע. וחכמים לא רצו שהוא יתבזה, והתפללו עליו שהוא ימות ונפטר. שלא ימות בשיגעון, התפללו עליו שהוא יפטר ונפטר מן העולם. וכתוב ברמה מפנו, שרבי יוחנן היה גלגול של אברהם אבינו. וכמו שלאברהם אבינו היה 10 ניסיונות, לרבי יוחנן היה 10 ילדים. וכל 10 ילדים שלו מתו. וכל ילד היה כנגד ניסיון של אברהם אבינו. והילד האחרון שלו מת, שהוא היה מערבב איזה קערה גדולה של צבע, ונפל בפנים ונשרף. הוא לקח את הציפורן שלו ושם את זה על על הצוואר שלו, וזה הניסיון העשירי של אברהם אבינו עקדת יצחק. וריש לקיש היה ניסיון, היה גלגול של ישמעאל. וכל מה שרבי יוחנן הביא אותו לעולם, להחזיר אותו בתשובה, לתקן את מה שישמעאל עשה. ולכן, הסוף חייו של רבי יוחנן, על מה התווכח ועל מה היה המוות שלו, על החרב, מתי מקבל תומה, כי ישמעאל היה על חרבך תחיה, וזה מה שרבי יוחנן הלך לתקן בריש לקיש, שקראו לו רבי שמעון בן לקיש, מה שהוא הולך לתקן את החרב. פחד בתורה קדושה, פחד. תורה קדושה, פחד. אבל רבי יוחנן בסוף כאילו הוא התפגר מהקפדה שהוא עשה על רבי... הוא לא יכל, הוא לא יכל. איפה אתה צריך ללמוד איתך? למה אתה לא נמצא? איפה אתה נמצא? היה חסר לו. הוא לא יכל בלי... הוא היה צריך את התלמיד שלו, שהתלמיד שלו... תלמיד חבר, כבר נהיה תלמיד חבר, והוא לא יכל בלעדיו. מי רוצה צדיקים לומר? לא, לכאורה, זה לא תלוי בשורש של רבי יוחנן, כי היינו שגם עם רבי, עם רב כהנא הוא עשה את זה. הגמרא אומרת שרבי יוחנן היה לו גבות גדולות, והיו מרימים לו את הגבות. פעם אחד הילדים של ריש לקיש ישב ברח,
מה עולם אתה בורח מהם פוחד שתהרוג אותי כמו אבא שלי, שרקת אותו גם בקפדה. יש צדיקים שהיה להם כוח של קפדה. חשבנו היום להקשות ולומר, כתוב שהריב בין רועי אברהם לרועי לוט, על הצאן. מה שדיברנו אתמול, היה ריב בין הרועים של אברהם לרועים של לוט. הרועים של אברהם היו אוכלים, לוקחים את הצאן לאכול רק במקום מותר, והרועים של לוט היו לוקחים איפה שרוצים אוכלים. אברהם, היה קשה לנו. למה אברהם לא הלך לדבר עם לוט? תפסיקו לאכול בשדות זרים. ואם אתם קצת חסר לכם משהו, קחו כסף, אברהם היה משלים לו כסף. בשביל זה להגיע, להיפרד נא מעליי, אם תלך ימינה, אני אלך שמאלה, אם תלך שמאלה, מה? בשביל זה? הרי אתה אברהם אבינו כולל נותן כסף לאנשים ועושה חסד עם אנשים ומקרב אנשים. זה לוט שהלך איתך וזרק את עצמו לכבשן האש, בגלל שהצון שלו אוכל דברים לא קשרים, בשביל זה אתה מוכן להיפרד ולגמור איתו בכזאת צורה כל כך קשה? אלא כתוב בספרים הקדושים כך, שמה ראה אברהם אבינו? שלוט חושב שארץ ישראל כבר ניתנה לעם ישראל. וארץ ישראל ניתנה לעם ישראל מתי שהקדוש ברוך הוא נותן אותה. לא לוקחים את ארץ ישראל אם השם לא נותן אותה. ומה לוט עשה? לוט אמר, אני אקח בעלות על ארץ ישראל. האדמה לא שלי, אבל השם עתיד להבטיח את זה לאברהם. הצאן והבקר שלי יאכלו, אני לאט לאט כובש את זה ככה. ואברהם אבינו ראה אצל לוט שאתה עושה דבר שהשם לא ציווה אותך עוד לעשות. זה סימן שאתה רוצה למצוא מציאות לפני שהשם נתן אותה. אברהם אבינו אמר, יפרד נא מעליי. ואם נסתכל איך אברהם אבינו אומר, אם נסתכל איך אברהם אבינו אומר ללוט, יפרד נא מעליי, מה זה אמא ימינה? למה אברהם הולך בכזאת צורה להיפרד ואומר לו, אם אתה תלך ימין, אני אלך שמאל? למה בצורה כזאת נפרד ממנו אברהם? אלא אברהם אבינו ראה אצל לוט משהו בעייתי ביותר. מה היה בעיה בלוט? לוט היה רשע, עושה מעשים לא טובים, מתנהג לא טוב, אבל כלפי חוץ הוא היה כמו צדיק, כמו חסיד, הכל מתנהג ביושר, אני הכל עושה כמו שצריך, אני הכל עושה טוב. כל החיים של לוט היה להראות לאנשים כלפי חוץ כמה הוא בן אדם טוב. אדם של מידות, אדם של מעלות, אדם של יושר, אדם של הגינות. לוט היה משדר כל היום שהוא האיש הכי ישר בעולם. ואברהם אבינו אמר, להיכנס למלחמה עם כזה אדם, זה מלחמה קשה. למה? כי מה אני אגיד לאנשים, הוא רשע? כל העולם חושב שהוא צדיק. אז אני אצטרך כל היום להצדיק את עצמי לידו, ליד המריבה שיש לי איתו. כי הוא אומר על עצמו שהוא צדיק, הוא כל היום מתנהג כמו אדם צדיק, אז אני כל היום צריך לזרוק עליו רפש שידעו למה נפרדנו, על מה פרידה, ולמה אנחנו התנתקנו אחרי עשרות שנים. אז אברהם אבינו אומר לו, בכבוד, ניקח מרחק אחד גדול מהשני מאוד מאוד, אם אתה תלך לפה, אני אלך לפה. לא נשאר קרובים בשום מצב שיש. ואברהם אבינו לא רצה להגיע לכנס איתו למלחמה, ואומר, אם כבר נצטרך להגיע למלחמה, אם צריך ללכת ימינה, ימין השם מוסחה אל אני לך ימין, ואם השמאל אני אקח את כל העולם ויראה שאתה שמאל, שאתה לא בדרך השם. אתם מבינים את העומק שפה? כי בכל אין לה ימינה, אני אך לימין. ימין השם מוסחה אל. ואם השמאל, אם אתה תמשיך ולהתנהג כמו הימין, כמו שגם אתה, כבכל, אנחנו לא אומרים את זה ימין שמאל של היום, אומרים את זה ימין שמאל שכבכל ימין השם עושה חיל, ושמאל יד רפה, ידך יד רפה. אם אתה תגיד שאתה ימין ואתה בדרך השם, ובאמת אתה רק בצביעות, ותביא אותי, לגרור אותי למלחמה לזה, אז אני באמת יראה לעולם שאתה שמאל, ואני אעשה איתך מלחמה קשה שאתה שמאל. זה, יש בזה יסוד עמוק שאין בו שני. מי רוצה צדיקים עוד לומר דבר? אני עוד הרב הזוהר כותב שאברהם לא הלך בשביל להילחם בשבילו כשהוא הלך להילחם. הוא הלך בהתחלה בשביל לפדות אותו. כשהוא ראה שהשכינה מלווה אותו, אז אמר אני הולך להילחם בשבילו. כשהוא ראה שהשכינה הולכת בשבילו כביכול. אבל בהתחלה הייתה לו מטרה רק לפדות את לו. ולכן גם אוג מלך, ואוג מלך הבשן, מה עשה לך? ואמר לאברהם אבינו שלוט נשבע, הוא היה בטוח שאברהם מלך המלחמה, והוא ימות שמה עם המלכים,
והיה בטוח שאז הוא ייקח את שרה ויתחתן עם שרה. למה? כי הוא היה בטוח שאברהם בשביל השכינה יילחם וגם ימות בכזאת מלחמה. כי אוג לא היה טיפש, אוג היה חכם, אוג ידע שאברהם היה חוזה בכוכבים, אברהם היה יודע הכל, אנשים היו באים להתייעץ עם אברהם, אז אם הוא חכם וחוזה בכוכבים, אז הוא ייכנס למלחמה ושיפסיד בה, הוא לא ייכנס לכזאת מלחמה. אבל הוא ידע שבגלל שזה לא, שיש שם נצוץ גדול ונצוץ גדול, שאברהם גם יתאבד וילך למלחמה. אז לכן הוא בא ואמר, והתורה מדגישה שאוג בא וסיפר את זה לאברהם. נו, רבי נתן, מה אומרים? רציתי לשאול שתי שאלות. רבי הקדוש לא מזמין, ואז מזמין, אז הוא רוצה להיות עוד שמחה בעולם. אבל בזה שאתה לא מזמין, אתה גורם עצב בבן אדם הזה. כמו אצל מנוח, שמנוח כתוב לו הזמין את בועז לא הזמין את מנוח ל-40 וכמה חתונות שהיו לו ומתו לאיוב, מנוח ואיוב. כן, אבל הרב אמר שכל התפקיד, כל המטרה של הרבי הקדוש זה להיות עוד שמחה בעולם. אבל בזה שאתה לא מזמין בהתחלה, זה גורם עצב לבן אדם הזה. לכן הוא חזר בו ומיד הזמין אותו. לא, אבל מה כל האב המינה שלו? לא רוצה, כי הוא עוד שמחה בעולם. אבל אתה גרם ממש עכשיו. רבי נתן שתי דברים. קודם כל, אין מקשינה לדרשן. זה דרשן. זה וורט. זה וורט. זה לא, זה וורט של חיזוק, של יפה, שמפה ללמוד ולהגיד בשבת חתן, להגיד בשבת פחות, זה דבר יפה מאוד. זה כל הוורט הזה. אבל להגיד, לחלק את החילוק בין שמחה של העולם הזה לבין שמחה של בגן עדן מקדם, שזה שתי סוגים של שמחות, למצוא דרך איך להביא את הסיפור יפה לעולם, להוריד אותו בצורה יפה של שתי סוגים של שמחות, של זה ושל זה. זה שבא ואמינה שרבי לא הזמין אותו, לוודאי שבר כפר הכעס, כן, מה, למה לא מזמין אותי? אפילו הגמרא אומרת שפעם בר כפר היה אדם שמן, ובישיבה הוא, מישהו דיבר, ורבי כעס מאוד, רבי אמר, צריך לכבד אותו, הוא עשיר, הוא כך, הוא גם אפילו היה חתן שלו יכול להיות. היה לנו, היה חתן שלו. הוא היה מחותן עם רבי הקדוש. אבל בוודאי, אם נלך לצד שני, כמו אברהם אבינו, ששאלנו בהתחלה, למה אברהם אבינו אז ירד למצרים? שמה? מצרים זה כבכל לא טוב, אבל למה הוא ירד למצרים? מה נשאר בארץ ישראל? אז מה אין נורא עלילה בשירה, בשביל זה עם ישראל יצטרכו לרדת לארץ מצרים, ויהיה להם מישהו שסלל את הדרך וכו' וכו', כל התשובות האלה. הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים מביא את האדם לידי עבירה, לידי טעות, אבל מתי שהשם מביא אותך לידי טעות, הוא גם מביא אותך מהר לידי תשובה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לך, אם אדם לבד הלך ועשה טעות ונפל, בעיה שלך, תדע איך להסתדר עם זה. אבל אם זה היה משהו שאל נורא עלילה, שהביאו אליך עלילה מהשמיים, שהכניסו אותך למקום כזה, שמשמיים בשביל זה רצו לעשות תיקון כזה או כזה, אז גם הקדוש ברוך הוא מהר דואג להוציא אותך מאותו בוץ, להוציא אותך מאותו מקום. ולכן אברהם אבינו, בני ישראל משם יצאו, נהיו עם, נהיו מתן תורה. בברית בין המתרים הקדוש ברוך הוא אומר ארבע דורות, כן? ארבע דורות, באמת חמש דורות היו. תספרו את הדורות, זה חמש דורות. אם תספרו את הדורות, זה חמש דורות. כבכל הדורות שהיו. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? רב, אז המוסר השכל של רבי יוחנן וריש לקיש זה שצדיק לא צריך להקפיד, במיוחד לא על... מצד שני כתוב תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, שאינו תלמיד חכם. לא, אבל... אבל מה זה נוקם ונוטר כנחש? בר פלוגתא לשם שמיים, כי הם היו לשם שמיים. נאמר לכם דבר. תלמיד חכם צריך להיות נוקם ונוטר כנחש. מה זה נוקם ונוטר כנחש? תלמיד חכם צריך לנקום ולנטור כמו נחש. נחש נושך, הוא נהנה לו. אם תלמיד חכם נהנה מהריב, סימן שהוא לא תלמיד חכם. אבל אם הוא עושה דברים על עקרונות, על עירת שמיים, זה רק לטובת האדם. מסופר על הדברי חיים מצאנז, שמתי שהדברי חיים מצאנז היה מתחיל לחבק אדם ולגיד לו את הצדיק, טוב טוב לו, לשבח אותו, אותו אדם סימן שהיה לו איזה צער. מתי שהוא היה קר עם אדם, נותן לו מכות, היו עם האדם הזה יש לו ברכה. גם צדיקים היו יודעים איך להתנהג ואיך, מתי להאיר פנים, מתי לא להאיר פנים, איך לעשות, איך לא לעשות. אז האם להקפיד? יש זמנים שצריך להקפיד, כן.
יש זמנים שתלמיד חכם צריך להקפיד ולעמוד על שלו ולעמוד לדברים ולהקפיד. אז רבי יוחנן לא עשה תשובה בסוף על זה שהוא הקפיד על רבי... הוא איבד את דעתו, לא כתוב שהוא עשה תשובה, הוא לא חשב שהוא עשה טעות, אלא מה יחסר לו התורה של התלמיד שלו והוא נפטר מזה. ועל פי מה שאומר הרמה מפנו, שזה היה אברהם אבינו, רבי יוחנן היה גלגול של אברהם, ריש לקיש גלגול של ישמעאל, אז כביכול באו לתקן את מה שבעולם הזה, אברהם היה עם יצחק, פחות עם ישמעאל, עשרה ניסיונות, על חרבך תחיה, כביכול באו לתקן את זה. אז מה המוסר ההשכל שנשאר מהשורה שלו? מוסר ההשכל להיזהר מתלמידי חכמים, זה אש, הנשיכה שלהם. אתם יודעים איך אברהם אבינו עשה ברית מילה? איך אברהם אבינו עשה ברית מילה? מחלוקת. מאן דאמר אחד אומר שאברהם הגיע לברית פחד. פחד. בא הקרב ונשך אותו. ודחף אותו, והקרב מל את אברהם אבינו. זה ראשון אומר. אחד הראשונים אומרים שהקרב הוא שעשה לאברהם אבינו את הברית הראשון. הקרב. כתוב שבהתחלה, זה פרשת וירא, וירא אבל השם באלוני ממרא. למה התורה נותנת פרשה על שם גוי ממרא? אלא כתוב שאברהם אבינו השם ציווה אותו לברית, אברהם התחיל למול אנשים. כל מי שאברהם מל מת, התחילו למות אנשים. ואז ממרא ראה, אברהם ראה שמתים אנשים, מה זה אסון? אז הולך להתייעץ עם ממרא, מה אני עושה? אז ממרא אמר לו, לא, ימול ימול, קודם אתה תמול ואחר כך תמול אנשים. אז אברהם עשה ברית, אחרי שהוא עשה ברית, התחילו למול אנשים, אנשים האלה לא מתו. אז לכן זכה הממרא, ושמעת אמר אחד אומר שהקדוש ברוך הוא היה סנדק של אברהם, או שממרא היה סנדק של אברהם. סיפור מפחיד על חתם סופר. פחד פחדים, פחד פחדים על רבנו החתם סופר. אנחנו אומרים חתם סופר ויש לנו פחד בכל הגוף. באחד הירות שהייתה דיאגו, אתם צריכים ללמוד עברית. איבו, איבו, איבו. בספרדית אומרים עברית איבו, אבריאו, אבריאו. אתם יודעים אנגלית, ספרדית, היא קצת עברית. בעזרת השם הסיפור הזה יהיה להצלחת דיאגו. הרבה דיאגו, דיאגו צדיק גדול, דיאגו. יש לדיאגו לב מיוחד, אנחנו אוהבים אותו. הכרנו אותו ביום עם שניסל, יום השמחה של שניסל, וזה דיאגו יקר לנו מאוד מאוד בלב. דיאגו ז'קי, כולם צדיקים טובים. בעזרת השם הסיפור הזה יהיה להצלחה של דיאגו ושל אח שלו הצדיק. ראינו הפנים של אח שלו בארגנטינה, צדיק גדול גדול גדול. כל המשפחה, צדיקים, צדיקים, צדיקים. באיזה כפר ליד החתם סופר? איזה כפר ליד החתם סופר? מישהו הלך ועשה ברית מילה. גוי שרצה להתגייר, הלך לאיזה רב, לאיזה מועל, ודאי לא מועל כמו ספטי שהולך עם סכין כל הזמן, הוא מומחה, אנחנו לא יודעים אם יש מועל מומחה כמו ספטי, הרב ספטי הצדיק, הלך לאיזה מועל, ואמר, הגוי הזה אמר למועל, תמול אותי. המועל הזה חתך איך שחתך, אותו גוי נהיה חולה בסכנה, גוסס. הלכו לפריץ של הכפר, אמרו, היהודים חתכו לו את הברית, עשו לו, הפריץ אמר, אם הוא מת, להרוג את כל היהודים. מה יעשו הרב, ראש הקהילה? נסו מהר לרבנו החתם סופר. אמרו לחתם סופר, רבי, מה עושים? החתם סופר היה קדוש עליון, אמר להם, תשמעו, אתם עשיתם את הבעיה. אתם יודעים שאתם כפר קטן, המועל שלכם לא יודע איך למול. מה אתם משחקים? אמר להם החתם סופר, עכשיו תיקחו סוס ועגלה, אתה הרב של הקהילה, אתה המועל, ותשימו את הגוי הזה שגוסס אחורה בעגלה, ותרוצו, ותלכו באיזה סיבוב, באיזה עקומה, תתפחו ותיפלו בתוך איזה נער, תתבו ותמותו, ככה יומו שלושתכם מתים, ואם הוא יצריך למות, ימות, גם אתה הרב השם, גם אתה המועל השם, וככה לא יהיה על עם ישראל סכנה שכל הכפר ימות. ככה אמר להם רבנו החתם סופר. מסופר שככה עשו, עלו על הסוס והגלה,
הרב הלך מהבית שלו, ביקש מחילה, עשה וידוי, חטאתי, עליתי, פשעתי, עשה כל הוידוי שעושים את הוידוי. המוהל היה גם צדיק, עשה וידוי, נפרד ממשפחתו, לקחו את הגוי, אמרו, ניקח אותו, לוקחים אותו לזה רופא, מומחה לרפות אותו, שמו אותו בבגש של העגלה, והם רצים, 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 הגיעו לסיבוב, החליקו איזה סיבוב בכוונה, נפלו לנער, נפלו לנער, התחיל לשקוע, פתאום עוצר אותם אדם. אומר להם, רגע, מה אתם עושים? אמרו לו, אל תפריע לנו להתאבע, רוצים למות. אמר להם, רגע, סיפרו לו מה קרה? אמר להם, לא, יש פה איזה צלוחית עם משהו, שם לו בברית, האיש הזה התרפא, חזרו שלושתם מקברים ושלמים. מי זה אותו אדם? מספר אומרים שרבנו החתם סופר, אליהו הנביא, אברהם אבינו, בא והציל את אותם הצלה גדולה, אבל החתם סופר רצה שהם יעברו את הפחד שיורידו, כמו שכתוב, משמיים משמע את הדין. לפעמים אדם שומע בעיות, נגמר הפרנסה, נגמר הדברים, איזה צרה עומדת גדולה לבוא, יש איזה צרה גדולה. אדם פוחד מהצרה, משמיים משמע את הדין, ארץ יראה, אנשים פוחדים, גם שקט, אבל זה הכפרת עוונות ובזה נגמר הכל. לפעמים הפחד שיש לאדם הוא הכפרת עוונות על הבעיה שצריכה להיות. אז רבנו חתם סופר אמר להם, לכו תעשו את זה כך, לא אמר להם, הנה, יש פה ישועה, תיקחו, ודאי שהחתם סופר יכול לעשות איזה סגולה, איזה תפילה, לרפות אותו. לא, אמר להם, לכו תמותו, תלכו, צריכים למות הרע והמועל, ותעשו כך וכך וכך, וככה נצלו. ולכו בתמימות, הלכו עמוד, טובים מתים, הרב אמר, טובים מתים. דיאגו, יהיה ברכה גדולה בעזרת השם. אמן, אמן. ככה צריך להיות האמונה של אדם בקדוש ברוך הוא. בתורה הוא משה עבדו, אמונה של בלי שאלות על הקדוש ברוך הוא. מי רוצה עוד צדיקים לשאול, לומר משהו? רבי שניסל הצדיק, ההוא והחביב, שפע, אריכות ימים, שנות חיים, שפע עצום בעזרת השם. רבי שניסל, עד אין סוף. בסוף, מה התשובה ביהדות, כבוד הרב? הילדים הם ממזרים? אנחנו לא משאירים דברים פתוחים. גם אם עושים סיבוב ארוך עם האדם, חוזרים בסוף על הלמידה. לא ישארנו אנשים בחיים בלי תשובות. אף פעם. זה אנחנו יודעים. גם אם לוקח זמן, אנחנו דואגים לחזור לתשובה. נו צדיקים. אנחנו גם בונים את השיעור בצורה, פעם היינו מדרשה. דבר תורה, דבר תורה, דבר תורה. עכשיו אנחנו רוצים, כולם ברוך השם תלמידי חכמים, קושרים אחד בשני, בשלישי, ברביעי, כמו חבורה יותר. לאט לאט החבורה הזאת היא הלכה, גם גמרא, מכניסים את הכל בעזרת השם. מי רוצה עוד לשאול, לומר? רציתי לשאול על אישה שיש לה קש. כשאני לומד את הגמרא, מה השאלה הראשונה שלה? מה אם אני? אז הוא אומר, אם זה הבעיה, אני נותן לך פרנסה. אז מה אם בניי וכו' וכו'. אז כנראה, בוודאי היא צדקת, אבל השאלה היא לעצמה. אז אם השאלה היא, מה? לומר לכם למה. כי אחותו. אדם יותר קל לו לרחם על אחות שלו מאשר על הבנים של האחות שלו. על מי אדם יותר מרחם? על אחותו או על הבנים שלה? על אחותו. אז אשתו של ריש לקיש היא אחותו של רבי יוחנן. והוא עשה את השידוך. בכלל אני הסכמתי להתחתן עם פושע, מה, הלכתי, אז אם הוא לא בסדר והוא חייב מיטה, אז למה חיתנת אותי? הגמרא אומרת שלפני שריש לקיש נפטר הוא בכה, שאלו אותו למה אתה בוכה? הוא אמר, השארתי ארוחה אחת קדימה מיותרת. אמרו לו, זה מה שעשית, השארת ארוחה, השארתי כמה עולה לאכול, $10? השארתי $10, אני בוכה על זה. אמרו לו, אז $10 האלה הילדים שלך יאכלו אותם. הוא אמר להם, לא. אם הם ילכו בדרך השם, ולא ראיתי צדיק נזה וזו מבקש לחם, השם ייתן להם. ואם לא ילכו בדרך השם, עבדתי 10 דקות יותר קשה בחיים. אז אם הוא חייב מיטה, אשתו של ריש לקיש אומרת לו, אם הוא חייב מיטה והוא לא בסדר, אז למה חיתנת אותי איתו בכלל? אתה השם. ואם תגיד לו הילדים, אז זה כבר הולכת לרחמנות. פה הלכת עליו בדין. אתה חיתנת אותי. אתה אמרת לי שהוא בסדר. שמעתי לך. הילדים זה כבר טוב, ילדים יתומים. אתם מבינים רבי נתן? לא, כמעט תירוץ. יש לי פרנס, אני מפרנס. זה לא השאלה שלה. ימה, מי יפרנס אותי? אבל השאלה שלי, אתה חיתנת ב... לא רש... אז מה התירוץ? אם זה השאלה? אם זה השאלה, מה? כביכול, מה שאני שואל,
איך אני חי עם לא אמו הבעלי? זה צריך להיות השאלה שלה. לא, כי אני הבין, היא הבינה שבבחינת בעלי אין לה מה לדבר איתו. בשביל רבי יוחנן ריש לקיש כבר הוא לפחות את הניצול של הפרנסה מי יפרנס אותי. היא הבינה שרבי יוחנן גמר, הוא לא קיים בשבילו. אז היא אמרה לפחות בוא נלך איתו על הקו של הפרנסה. אני אפרנס אותך. אם יפרנס את הילדים, אני אפרנס אותם. כמו שהגמרא מספרת, היה איזה תנא אחד ששמע שהתנא השני בוכה, הוא אמר לו, למה אתה בוכה? הוא אמר לו, אשתי עושה לי בעיות. הוא אמר לו, תתגרש. הוא אמר לו, אין לי כסף, הכתובה גדולה. הוא אמר, אני אתן לך כסף של הכתובה, תתגרש. כי בכל, הכסף היה משמעות, זה לא כמו היום אדם אומר, מיליון, 10 מיליון, 100. כל פרוטה היה לה משקל, כל פרוטה, זה היה פרוטה לפרוטה ש... אברהם, יעקב אבינו על פחים קטנים חזר. יעקב אבינו מיליארדר, נהיה מיליארדר, וחוזר על פח קטן ששכח אותו, הוא חוזר. למה? כי צדיקים חביב עליהם המונם כגופם. אז על פח קטן אתה חוזר? כן. כי פח קטן יש לו משמעות. אדם שחושב שמיליונר הזה כלום בשבילו, כלום. אבל לא, יש לזה משמעות גם לפח הקטן. אז בשביל רבי יוחנן, ריש לקיש לא קיים, זהו. הוא כבר, כל עומד להתלש כתלוש דמי. אבל למה הוא כבר רואה אותו תלוש דמי, הוא כבר תלוש, בן למוות, בשבילו הוא כבר מת. אבל למה לא מגיע הצער לאישה? יכולתו לא מגיע הצער לי, להיות בלי בעלי. למה היא מסתדר עם המציאות שהוא כבר מת, ואז אני שואל... היא הייתה מקבלת את התורה של רבי יוחנן, מקבלת את דעתו הרוחנית, אז היא הבינה שהוא כמו בדין, גזל גזרה של מוות. גזל גזרה של מוות. אז היא ניסתה ללכת בדרך, לנסות אולי דרך הפרנסה. אז היא ביקשה על עצמה, אתה חיתנת אותי, יש לך ערבות כלפיי. אם לא, הוא היה חי, אתה הבאת אותי לזה. אני הסכמתי להתחתן איתו בגללך, מה הוא היה פושע, והיא הייתה ודאי איזה צדקת, והוא היה פושע, ריש לקיש, ראש הליסטים. הגמרא מספרת, עד כמה ברחוב מישהו הבא אומר לו, תלווה לי 100 שקל, הוא אמר לו, לא. את אמורה, תן לי נייר כתוב. הוא היה אומר, כל בן אדם יש לו את שרה, לגנוב גם לאמורה. תן לי נייר כתוב. לכן מי שלא נותן נייר כתוב, זה בעיה, אדם צריך, הכל כתוב. כמה סיפורים... 30 שנה שאנחנו רואים אנשים, אנשים היו חברים כמו אחים, ועבדו, ועשו ביחד פרנסה, והאמינו אחד בשני, ולא היה ביניהם כתוב, ובסוף הכל נפל. כל דבר שאדם עושה, תכתוב. תכתוב. תכתוב כל דבר שאתה עושה. כתוב וחתום. זה משאיר את הדברים הכי בריאים והכי טובים, וברור, לא בערך. לבערך אין ערך. מי רוצה צדיקים עוד לומר? אולי אין לנו שאלה, אולי זה לא היה קשור, אבל... הכל קשור צדיק. אולי מה שרבי היה בוכה, ועל ידי שהבן אדם זכה לעולמו בשעה, יש אדם שקונה את עולמו בשעה, כמו שהרב ידיר מקודם, שאפילו הקדוש ברוך הוא מעיד לבן אדם שהוא צדיק, צדיק עכשיו, לא עוד מעט. אז אולי רבי בכה שיש בן אדם שקונה את עולמו בשעה, יש גם חד ושלום בן אדם שיכול להפסיד את עולמו בשעה. מתוך זה הוא הבין שיש בן אדם שיכול להפסיד את עולמו בשעה, ורבי היה קדוש, אז נכנס לו פחד. חזק. מתי שאדם הולך לקבר של צדיק, או למקום של צדיק, אז נותנים צדקה. למה נותנים צדקה? לילוי נשמת הנפטר. כי ברגע שנותנים צדקה לילוי נשמת הנפטר, הצדיק, אז אדם מוריד את הנשמה של הצדיק. מתי שמוריד את הנשמה הזו, מבקש מהתחית, שליח לקדוש ברוך הוא זה וזה וזה וזה, ואז שולח אותה למעלה. אז הלכת לקבר של צדיק, קודם תשים צדקה. לא נשמת הצדיק. שמת צדקה, לא נשמת הצדיק, הורדת את הנשמה. הורדת את הנשמה, תבקש ממנה, ואז היא תעלה, לבקש עליך בשמיים. לא כמו אנשים שהולכים לקבר של צדיק, ואחר כך בכוח, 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 עד שמוצאים מנה פרוטה צדקה, אחרי שלקחו פרוטה צדקה, אז הם הולכים, הם התפללו לפני שהנשמה הייתה שמה. קודם שמים צדקה, הנשמה יורדת, מבקשים, ואז הנשמה עולה ומועידה לאדם את הברכה. מי רוצה צדיקים עוד לומר? כמה זמן השיעור צדיקים? שעה וחצי. מי רוצה לומר עוד דבר?
לא, ראינו היום בשם רבנו הארי, שאברהם אבינו כשהוא מגיע עם שרה למצרים, צבע את עצמו בשחור. ואפילו שאברהם צבע את עצמו בשחור, ככה כתוב בספרים, וגם את שרה בשחור, ועם כל זה שצסרה את עצמה בשחור, ראו שהיא יפה תואר. הם שמו על עצמו שחור. אתם יודעים שכתוב בספרים הקדושים שכל... שכל האנשים השחורים, יודעים איך עכשיו באמריקה, יש שמות חדשים. מותר להגיד לבן, אבל אסור להגיד צבע אחר. זה נהיה כללים חדשים. אז כל האנשים שלא לבן, הם שבט דן. שבט דן. כך כתוב בספרים הקדושים. גם הגויים כבר? באים משבט דן. ככה ראינו. אתם יודעים, אני אומר את זה, רדווז. שבט דן. אמריקה משתנה בחוקים. כן צדיקים. אמרו לנו אפילו פלסטרים עכשיו עושים בצבעים אחרים, כי שלא יפגעו בצבע כזה. אנחנו יודעים שעברתם פה בלוס אנג'לס ימים לא פשוטים. יום אחד מתקשר, שולח לנו דעת צחי או מישהו, אמרו אנחנו רוצים לקנות רובה לשמור על הבית. אנשים כאן רובים לשמור על הבית, איפה נמצאים? באמריקה. כל אמריקה. אנשים בבית קנו רובה. רבי יוסף, יש לכם רובה? לא. אל תגידו בקול שלא יבוא. אני תמיד אומר, הרבי שמים זה קדוש ברוך הוא. הכי טוב. אבל רבי יוסף, אנשים ממש קנו רובה לבית. מה, הם פחדו שיבואו לבתים? מה פחדו? כי בכל כבר משטרה זה לא היה עוזר? לא. מי יאמין באמריקה? בימים האלה המשטרה לא עבדה. כביכול היה אשטאקר, פשטת הרגל. כן, נכנסו לחנויות. דביר, יש לכם רובה בבית? אתם לא מגנים, שומרים בזכות השתיקה. אנשים רובה בבית. נתן לכם רובה. שתיים. תראו איך העולם מסתובב, איך אתם שבוכים. מי יכול להבין את העולם הזה? גם אדם שגר בבניין מותר שיהיה לו רובה בבית? או רק בבית קרקע? כל אדם. כל אדם. ולברחוב מותר להסתובב עם זה? אז כביכול אדם, כל אדם יכול להביא לבית רובה ויהיה לו רובה. אדם עצמי. מה זה הרישיון? נבחן כמה שאלות, חמש שאלות. האדם הולך לחנות. מה ההבדל בין רובה לבין אדם באינטרנט? יכול להרוג בן אדם. מרוב ראינו שאברהם, רש"י כותב שהביט בה הביט ביופה, כאילו בדרך כלל אני מסתכל, אבל עכשיו הביט בבעל. ושם אברהם אבינו אמר, אמרינה אחותי את, למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. אז היינו שואלים, מה קשור בין היופי שאברהם הביט בשרה, לבין זה שהוא יחיה בזכותה? היינו אומרים כבוד הרב שאברהם לא היה רגיל להסתכל בשרה. וכשהוא הגיע למצרים, פתאום נזרק בו איזה משהו מבפנים, להסתכל באשתו. הוא אמר, אם יש מבפנים צורך להסתכל באשתי ברגע הזה, סימן שהמקום הזה יש בו לכלוך. והם יכולים להגיע למצב שהם אפילו יהרגו אותי. כביכול למקום היה פה יצרה. במקום היה יצרה שזה אפילו השפיע על אברהם. צדיקים מרגישים כבר... שתיים שושבים במקום ואין בדימיהם תורה, הרי זה זבחי מתים. מה זה זבחי מתים? שבאותו מקום היה שם פעם עבירה, ובגלל העבירה זה משך את האדם לעשות עבירה. וצריך לדעת שכל ארץ יש לה יצרה אחר. אמריקה יש לה יצרה סוג אחד. וצדיקים גדולים שיש להם חושים חדים, הם מרגישים, נוסעים לאמריקה, סוג של יצרה אחד. נוסעים לאנגליה, סוג של יצרה שני. כל מדינה, ודאי כל היצרה יש אותם בכל מקום, אבל בכל מדינה יש את השר שלו עם הכוח היותר גדול שלו. כמה צריך להיזהר אדם על השם של הילד שלו, או שקורא.
צריך תמיד לקרוא על שם של צדיקים, על שם של אנשים גדולים, וזה זכור ימות עולם. תזכור את הימות עולם, תזכור את הימות, את השמות של הצדיקים של פעם, לא שמות חדשים, אלא זכור ימות עולם, זכור, תזכור שמות של פעם, לא שמות מהיום שכל יום עולה רעיונות חדשים של שמות. רוצים לענות את התשובה שאיסר יצא. מי רוצה צדיקים עוד לומר? רוצים כבר לסיים כמה שאלות ונסיים. רב אמר שאברהם אבינו אומר, אני רוצה להיפרד מלוט, זה לא בריא לנו. אז ראיתי בחתם ספר שהוא אמר, איזה רמז בפסוק, הוא אמר, היום אברהם ייפרד נע מעלי, אל נע, תהיו מריבה עלינו. אז פשוט הפשט, שאל נע תהיו מריבה, אל נע תהיו מריבה. אבל אומר חתם ספר, צריך לקרוא את הפסוק, אל נע, תהיו מריבה. תהיו מריבה, זה לא בריא לנו להיות ביחד, תהיו מריבה. אני לא רוצה להיות... למה? בגלל שהוא עושה את עצמו ימינה, עושה את עצמו צדיק, עושה את עצמו קדוש, וצריך שכולם ידעו מי אתה באמת. כי מתי שאדם בצביעות מתנהג עם אנשים כצדיק ומאמינים שהוא צדיק, אז הוא מכשיל אנשים. מי רוצה צדיקים עוד לומר? עוד הרב, בקצחי צדיק. עמדה בת במשפחה, ברוך השם, ושאלו רצו של עבוד הרב. מה הרב חושב לגבי שם בת? אמרו להם כל השמות של תורה של קדושים שם. חשבו כמה שמות שכתוב ששמות שקוראים לילד או לילדה זה כמו רוח הקודש שהקדוש ברוך הוא נותן להורים או למי ששואלים. בצינה ישבו אותם ולענה צדיקים. אז השאלה ששאלנו... אני מעדים מהממזרים. על אותו אדם שעשה כזה מעשה? לא. אז בשיעור הבא ששניסה לי ענני תשובה בעזרת השם. בעזרת השם. יהיה הצלחה ברחב.